טוב, אנחנו צריכים ללכת מערבה. יאללה, מערבה. רגלר, מערבה. כן, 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 לא צריך להגיד פעמיים שיר. אני עכשיו שמתי לב שלא היה פסקול מאז שהתחלנו, וזה קצת מטריד אותי. אני שומע פסקול מאז שהתחלנו, על מה אתה לא, זאת אומרת, ה-OBS לא הקליט. Which fucking sucks. אז מכיוון שאני כנראה אחתוך את הוידאו להתחיל מכאן, אז דיברו עם פלאמפ, פלאמפ הוא חמוד, הוא קצת מוזר, והם יודעים כל מיני דברים על יצורים ציונים. רציתם לשאול אותם עוד משהו לגבי המושבה, לגבי אליטידים? שאלנו אותם איפה הגית ואיפה המושבה, קיבלנו שלמושבה כנראה אין מוח מרכזי של אליטידים, ויש שם בין 10 ל-30 אליטידים בערך. והתחייבנו, אמרנו לפחות שנשתדל לעזור כמה שאנחנו... כמו שאומרים, אמרנו שהתחייבנו לעזור להם ברצון לעשות את זה, אבל על פי ההיסטוריה שלנו, למרות שאנחנו רוצים לעזור לאנשים, לפעמים זה לא קורה. השאלה אם אתם רוצים לשאול עוד משהו. רגנר אמר להם שנעזור להם כמיטב יכולתנו, זה למעשה לא להגיד להם כלום. אני לא חושב, השיר לא חושבת שיש משהו נוסף לשאול, אם מישהו נוסף יש משהו לשאול. לא דיברנו מספיק, עכשיו זה הזמן לאקשן. דיברנו יותר על האקשן. דיברנו גם על המצב הסוציו-אקונומי שלהם. תשמור על החשנים. על הדאגות שלהם. אנחנו מתחילים להילחם. אברוס, אתה מדבר הרבה היום. יש משהו שאתה רוצה להגיד לי? כן, אני אומר לך. אני אומר לך, שים לב להיות רחוק מהם. רגע, שיר אף? תשמור על הלחשים יחסים. לא, לא, לא. זה לא החליף את זה? מקום מסוכן. לא, עכשיו. אז אני מתחיל החלפתי. עכשיו החלפתי. יהיה זהירים, זה הכל. אברוס, אני יודע איך להתנהל במקומות, ואני לא צריך אלף כהה וגבוה כשיגיד לי איך להתוקלל. חברים, תפסיקו לריב. מטר שבעים אולי. חברים, תפסיקו לריב פה. אז מה עם אברוס הכי גבוה כאן? אמרנו, אם רואים אליטידים עושים indiscriminate bombardment hit and run. זהו. את כל הכוח שלכם להפצצה הכי טובה כאן ולברוח. אני אומר מה האסטרטגיה שלנו בכללי. שיר, את יודעת מה אומרים, כמה שהם יותר גדולים, ככה הם נופלים יותר חזק. נכון, אז אברוס באמת הכי גדול פה. רגע, אבל זה לא עניין של יציבות, כי אתה יתחיל, כי אתה ואבריל הכי יציבים פה, אתם לא תיפלו הכי חזק? אחר גם יש לשריון הכי כבד, אתה תיפול הכי רועש. כן, הכי הרבה, כאילו עם כל השריון והדברים. למה נפלל אם אתה יציב? האדפנטייט שלי מגיע ממישור הצללים, הוא מיועד להיות קל יותר בשביל הגוף שלי, אבל... קל של רגנר הוא הכי כבד, אז הנקודה שלו היא הכי כואבת. קורו, תראה לעזור לי להתגבר על כל הקשקוש בלבוש הזה. זהו, אני רוצה... למטה. אני רק רוצה לציין שכשאתם עוברים פה, אתם יכולים לראות... למטה, אתם רואים... אתה יכול רק לקדם אותי שאני לא אוהב מתחיל? רגע. אנחנו רואים שם. אתם רואים שם כתם של נוזל כהה. שיר עושה שנייה לייט לראות מה זה. לייט. לייט? היא עושה לייט לרגע, כי היא תחזיר את זה לקוויל עוד שנייה, כי הוא לא רואה בחושך. כן, אבל זה נחמד. עזיז, לייט! כמו זה נראה. זה נראה כמו מיץ עגבניות. כן, זה מיץ עגבניות. או דם. זה שלולית דם. יחסית כהה עם גם גוונים של חלחל. מה זה? למי יש דם כחול? אני יכול לעשות על זה מדיסן צ'ק, לראות האם זה דם, כמה זמן זה יתקרש. גלגל מדיסן צ'ק. ותסביר לי איך אתה בודק את זה ביוק, זה כזה, אתה מריח, אתה בוחש, אתה טועם. הוא מסתכל על זה, הוא קצת מנסה להפריד את זה עם המגן, לראות עוד כמה זה דביק. זה די דביק, בהנחה וזה דם, הערכה שלך היא שמה שגרם לו היה לפני די הרבה זמן. אני לפחות כמה ימים, פשוט הכמות הזאת לוקח לה זמן. להתקרש לגמרי. הבנתי. אוקיי, אני אשתף את המידע הזה. אבל ככה סתם אתה לא יכול לדעת מה ומי ואיך. שור. יש קסם שעושה את זה. כן. טוב חברים. אני לא שמעתי על הקסם הזה אף פעם.
חברים, בואו איתי ותתקדמו בזהירות, אני שומע מוזיקה מותחת באוויר. אני חושבת שראיתי עוד דם. לא, רגע, אתה שומע קולות? אני מדבר אל האל כל הזמן, מה יש לך? אתה ראית אותו, בפעולה אפילו. חבר'ה, אל תשכחו להיות בשקט. אני קלריק, מותר לקלריקים לשמוע קולות. זה לא נשמע כמו הקולות שאתה שומע. anyway. אתה לא, עוד פעם אתה מנסה להגיד לי אוטו קלריק, בוא עכשיו קלריק. אוטו קלריק. חבר'ה, זה הדרך חזרה למעלה, לאחור, לאיפה שרגנר הלך. אוקיי, אז אנחנו הולכים לכיוון הלא נכון. איפה רגנר צדק? ברור שרגנר צדק. זה הקולות בראש אמרו לו. חשבתי שלך יש קולות בראש, אבריל. גם לי יש קולות בראש, אבל הם לא יודעים את הכיוון בדיוק כמו שאני לא יודעת. הבנתי. הם לא, רגע, היו המנהיגים של המקום הזה, הם לא אמורים לדעת. מה זה כל היצורים שאנחנו רואים פה, חברים? מה שאתם רואים לפניכם נראה כמו סוג של שדה קרב. יש גופות על הרצפה הלא ישרה, וכתמי דם יבשים פחות ויותר. יש פה הרבה גיף, אבל גם טרוגלודיטים, דורגר, אוגים, אורוגים, כמה מיינד פליירס, ופה ושם גם פלאמפ. ו... רגע, פלאמפ הם לא כמו שדים, הם לא חוזרים לממד שלהם? שיר שואל אתכם בראש? הם מתים, הם מתים לגמרי. טוב. בוא נמשיך בטקטיקה של להיצמד לקיר הימני, כמו שהתחלנו. אנחנו ימניים, אנחנו נצמדים לימין. אל תשכחו גם להסתכל על התקרה שאין עוד נטיפ שנופל עלינו. מדי פעם. שיר ממשיכה ללכת דרומה, על הקיר הימני, וכשהיא באזור הזה, נראה כאילו הוא פשוט יוצא מתוך הצללים שעל הקיר, מופיע פה גיס עם כבר חרב שלופה, ופשוט לפני ששיר בפתיחה מסתכל לשים לב החרב בגרון שלה, והוא פשוט אומר, הוא אומר לכם בגיס שאברוס מבין מי אתם. אתה יבל קר. אז טירון פור נתנה לנו לחיות. אתה מבין אותי? ברגע שאת אומרת יבל קר, אז הוא כזה, הוא מניד בראש שלו בתנודה האוניברסלית של לא, אבל ברגע שאת אומרת אז טירון פור, אז הוא פשוט עוצר לרגע, והוא... שנייה. הוא מוריד את החרב מהגרון של שיר, אבל עדיין משאיר אותה שלופה ומוכנה, ואז הוא מסתכל לאחור ושורק, ופשוט מעבר לקיר פה מגיע עוד אחד שמסתכל עליו, והוא צועק לכיוונו, ואברוס מבין, תקרא ליבלקר. מה? קצת הערן. הוא צועק חזרה לגיס שנמצא פה, תקרא ליבל קר. אוקיי, אני אלך לשיר, אני רוצה להתקרב לשיר ולהגיד לה, שיר, זה הזמן שלך לזרוח, טנקס. אוקיי, באתי להטיע על עצמי לייט, מזל ש... שיר יש לך... כן, אני אפעיל על עצמי את האפקט של טנקס. כי הוא לא פועל משהו. אז בלנגוויץ'ז נוסיף את זה זמני. בזמן שהוא הלך, אתם רוצים, אם כבר הייתה לך טנקס. שיר מושיטה לו יד לחיצה. שלום. אתה אחד מהאנשים של יוון קן ולשיר? הוא מסתכל עליך פתאום כשאת מסוגלת לדבר בשפה שלו וכזה כן, מי אתם? אנחנו הגענו מלמעלה מהמושבה שלכם, עשינו להם
עשינו להם, משימה נחמדה ואמרו לנו שתוכלו לעזור לנו למצוא את השערים של אליסטר, איפה המושבה של אדיטינים כדי שנוכל להימנע ממנה, ואיך יורדים לקומה הבאה מתחת. אז הוא ככה מסתכל עליך, ואתה רואה שככל שאת מדברת... אולי יש לכם עבודה לתת לנו. גם כשאת מדברת, אז הוא כזה מנסה ככה לבחון אותך מכל מיני צדדים, כאילו הוא מחפש לראות איזשהו טנטקל שייצא. אמרת לו בשפה שהוא לא מבין, תגידי לו עכשיו עוד פעם את איך קוראים לדרקון שנתן לנו. כן, אמרו לנו חמר לכם שאסתי רנוף נתנה לנו לחיות, זה מה שאמרו לנו לומר לכם. אסתי רנוף, כן, האימא, זה השם קשה לי לומר, אני מצטערת, זה קשה, אני לא רגילה לשמות שלכם. פגשתם את האימא ונתנה לכם לחיות? ארלון אישר את זה, כאילו ארלון תחת ארלון. כן, אתה יכול לומר, אתה יכול לדון בזה עם ארלון. היא זה הזאת שהגדולה שאפה מסביב לאסטרואיד שלכם, נכון? הייתם בקרש? כן, זה נראה ממש יפה, רואים ככה, היא עושה כזה מיינר אלוז'ן שרואים מלמעלה את כדור הארץ, הוא הראה לנו את זה, זה היה ממש יפה. אז את רואה שזה כזה... אנחנו חברים! Completely dumbfounded כזה... זה לגמרי לא הגיוני מה שאת מדברת, ו... אנחנו אלה שמצאנו במקרה. הוא כזה... הם יודעים כל כך הרבה עלינו, שיט. ואז... עוד שני גיפים מגיעים עם זה שהלך. וזאתי שפה אומרת... אני יאה וקלר, מי אתם? שלום יאה וקלר, אנחנו באנו מקומה מעל, אנחנו הגענו מהאסטרואיד שלכם אחרי שאסטיון נתנה לנו לחיות, היא ממש גדולה ויפה כשהיא יפה מסביב דרך אגב. No shit. כן, ובגדול באנו לפה כי נאמרנו שתוכלו להראות לנו איפה השערים של אליסטר, איפה המושבה של איטילים כדי שנוכל לדעת מהם ממי להימנע, ואם אנחנו נתקלים בהם לאיפה לא לברוח, איפה הירידה לקומה שמתחת לקומה הזו, והאם יש לכם עבודה לתת לנו. אנחנו סקרים. כן, אז ברגע שאני מסיימת את הפליטה הארוכה הזאת, היא מסתכלת עלייך, ואני יודע שהיא שוקלת מאוד את כל הדברים שאמרת. הגעתם מלמעלה. אנחנו כמובן עובדים בתשלום, כן. אנחנו כמובן עובדים בתשלום, חשוב לומר. אוקיי. ככה מסתכלת מסביב, באמת יש פה אפילו גופות של גיף שהם עוד לא הספיקו לפנות, שנמצאות פה כבר כמה ימים יחד עם כל השאר, ואתם רואים שככה מסתכלת מסביב, כפי שאתם בטח יכולים לראות, יש לנו פה בעיה קטנה. ואם אתם מציעים את עצמכם לעזרה, אז זה כולל לא להימנע מליטידים, מבחינתי. מה התשלום? הכל יהיה של תשלום. מה שתמצאו בפנים. את מבינה שאנחנו יכולים לעשות את זה גם ככה, אם אנחנו רוצים, בלי לפגוע בליטידים, מלוך חזור. אוקיי, תעשו את זה. רק אתם לא תוכלו לעשות את זה בלי לפגוע בהם. ואז ככה, איך מסתכל מסביב רגע? אולי כדאי שנמשיך שיחה הזאת בפנים. אוקיי. קדימה, עם החברים לבפנים. דרך אגב, את מדברת בשפה שלנו במקרה, כדי שהם גם הם יבינו? שני החברה האלה פשוט נעלמים אל הצללים. יחד עם האור שלהם. ואלו מובילים אתכם לכיוון הדלת הזאת פה. אוקיי. הדלת נפתחת לתוך מסדרון שמרוצף באבן ירוקה, ופה זה נראה שבניגוד לשאר המערה הכל worked stone בצורה רצינית. למה נתקעים בקיר? כולם נכנסו? תזכרו את הדלת אחרי. רגע, זה עבודה של גיפים או של יצורים אחרים שבנתה את זה? ו... איראן, זה עבודה של גיפים או של יצורים אחרים שבנו את זה? כשאתם נכנסים לפה אתם יכולים לראות את, את השער בבירור על הקיר המזרחי.
לגבי... זה שער גיפיל או שער של אלסטר, אמור להיות. זה שער של אלסטר. שער של אלסטר, סבבה. נו. עכשיו זה הזמן שאלון יפתח את הספר שלו ויראה אם התיאור מתאים לשער שראינו לפני. למה הוא לא פותח לי את הנוט שהכנתי לעצמי? הנה. איך אני רושם את השם שלהם? גיף? גיף. תמונה. כמו שעושים את הסרטון הקצר שמורכב במספר תמונות שבנמצאות בלופ, אותו דבר. לא, לא אותו דבר. זה פה ילד. זה J-I-T-F נראה לי. כן. לא, יש גיס ויש גיף, הם יצורים שונים ואתם לא רוצים להסתבך איתם מסיבות שונות. אני מנסה להיזכר כי גי... אחד מהם זה ההיפופוטמים ואחד מהם זה... מה? אוקיי, לגבי מי בנה את זה, זה לא נראה... זה לא נראה לרגנר כמו גמדים, אלא זה עבודה מוזרה יותר, זה... something on a different level. אוקיי, ולמה החדר הזה משמש? אין לו אקספרטיז בזה, אבל אל תשכח, בהיסטוריה בנוגע לזה, לתרבות ולהכל, והוא ארכיאולוג. כן, זהו, אני בדיוק... זהו, זה... הוא ארכיאולוג ויש לו אקספרטיז בשטיות. זהו, מי שחפר את זה ובנה את זה, זה נראה לך באמת יותר הגיוני שזה הגיס, כי הארכיטקטורה פה היא נראית כמו חיקוי של מה שנהוג פה בעולם, אבל המהנדס מוזר יותר. אוקיי, בוא אני אזרוק את הסטון קאנינג סתם בשביל שזה יהיה שם. מה אנחנו רואים על השער של אליסטר? או, עכשיו זאת השאלה המעניינת. כן, אנחנו רוצים סיום. זה השאיפה שלי לעלות לרמה 12, דמת. אתם רואים על השער הקיסטון, פשוט יש שם תמונה של כפפה פתוחה עם 6 אצבעות. 1, 2, 3, 4, 5... לא, שלי לא טוב, לא פועלת. שש אצבעות? כן. אני לא זוכר בכלל משהו. איזה מילה, את יכולה להרים אותי שאני אגיע ואני אראה את זה מקרוב? אוקיי. אני מתחילה לקרון את הכפפה מקרוב, לגעת ולראות זה מתקפל, לא מתקפל, אפשר להכניס את היד. לא, זה לא כפפה, זה ציור של כפפה, תבליט על הקיסטור. היא כזה מעבירה על זה את היד ונסה לגלות מה נמצא שם. ערן, תתעלם מהגוש של הטקסט המלא ותסתכל רק על הטקסט למטה. זהו, חשבתי מי... זאת אומרת, historical knowledge, just use that. תסתכל על הגיפים, האם יש להם... סליחה, בסדר. זהו, אז הגיפים עומדים פה ליד, הם נראים, כמו שאומרים, עומדים בעמדות, הם מוכנים, חמושים, וכשאתם מתקרבים לשער, אז השניים שיותר עומדים יותר קרובים, כולם, באמת כולם ככה נדרכים קצת, כאילו אתם הולכים לפתוח את זה ומי יודע מה הולך לצאת. אבל רק כשאבריל מרימה את שיר כדי שתוכל לראות יותר למעלה, הם טיפה יותר נרגעים. זה, המקום הזה לא נבנה על ידי שום טרסטריאל ביינג. האזור הזה ספציפית, כל השאר נראה כמו מערה יחסית טבעית. רק פה, זה כנראה הכי קל להשוות לארכיטקטורה היותר מתקדמת שראיתם באסטרואיד ובמקומות השמורים של הגיף בקומה למעלה, שהם כולם מלוטשים ונראים כאילו עושים מחומרים מוזרים. שאלה, כמה אצבעות יש לגיף? איך? לגיף? זו שאלה מצוינת. תודה. 1, 2, 3, 4, 5. זהו, לפי מה שאני רואה זה, 4. 4? למה? אגודל, 1, 2, 3, לפי התמונה שאני מסתכל עליה. 4? לפי התמונה הזאת, נראה לי כמו 4. 4 ביד, אבל 5 ברגל, זה מוזר. כן. נכון. איזה מוזר זה. טוב, אוקיי. They are weirdlings. אוקיי, דמות עם... 6 אצבעות? אני יכול לחשוב על משהו כזה? גזע עם 6... או שזה גזע או שזה דמות היסטורית. זה שתי האפשרויות שאני חושב עליהן. גלגל היסטוריה. רגע,
תמיד חשוב לבקש את ברכתו של רגנר לפני דברים כאלה. רגנר לא נמצא. הוא כן, אבל אתה לא יכול באמת לבקש עזרה לפני שאתה חושב על משהו. בדיוק. יופי, שחר, כל הכבוד. כל מה שצריך לומר, אור מורדין, למי יש שש אצבעות, אמור לי. אפשר לזרוק על זה רליג'ן? כן. אם יש לזה משמעות דתית כלשהו. כן, למען האמת כן, יש. אוקיי, אז אני אמור לדעת את זה עם 14. מה שאתה יודע ב-14 זה שיש יצורים מסוימים, בעיקר סטנים ושדים, שיש להם קונפיגורציה מוזרה של אצבעות. ולפעמים זה אחד הסימנים היותר בולטים שלהם. אבל אתה לא מצליח לזכר במישהו ספציפי, באיזשהו יצור ספציפי שאתה יודע שיש לו שש אצבעות. אוי, אתם תשמעו את רגנר חושב את זה בקול. שרקל זה מנסה כשאברל מרימה אותה להניח את היד שלה ככה. שנייה. אולי זה יפעל? כן, אז פחות או יותר סוג של מסוגלת להניח את זה ככה, אבל האצבע השישית לא בדיוק מגיעה. אוקיי, ובהיסטורי 10 אין לי מושג, נכון? זה רק כזה... לא, לא מעבר למה שרגנר כבר יודע. אתם יודעים איך לפתוח את השער? ששיר אומר את זה. גם, הם מופתעים לשמוע את מתח מדברת בגיף, אבל... זאת גיף יפה. לא? איך לפתוח? הם משקרים לי? תרגל אינסייט. יש ממה הייתי רשות את רגנר, הם משקרים לי. הם עושים תנועות של שקר, לא יודע, מזיזים את... לא יודעת, מזיזים את העין, את האף שלהם. אני מניח שזה היה אינסייט בחיסרון? לא, פשוט אינסייט. אוקיי. לא, רגנר בעיקר יכול לשים לב שהם קצת taken aback מזה שאתם חיצוניים ומוזרים, לא ראו אתכם כאן מלכתחילה מעולם, אתם מגיעים ועכשיו מדברים איתם בגיף, ושואלים שאלות על דברים לא קשורים, אבל לא נראה לך שהם משקרים. הוא אומר לך שלא, צריך משהו מיוחד לפתוח את זה, ואנחנו רק פה לוודא ש... לא יוצא משם משהו שאנחנו לא רוצים. גל השקר שלי לא אומר שהם שוקרים, כי הם קצת מבולבלים מנוכחותנו. אתם יודעים... אפשר לסמוך עליך. שור. אתם יודעים מה זה הדבר המיוחד שצריך כדי לפתוח את זה? בואו נעשה להם גלגול אינטליג'נס ביטרון. הם אלה שאמרו שצריך משהו מיוחד לפתוח את זה. כי בדרך כלל צריך משהו מיוחד כדי לפתוח את זה. אתה לא יכול לשאול את אחד מהאלים, אחד הלחשים שלך? ליטרי לחש בשם קומיון. אז אחד מהם אומר, אני חושב שצריך מישהו עם כפפה של שש אצבעות? אתה יכול להכין את זה רגנר. ואתה רק הוא מסתכל על היד שלו, can't help with that. ערן, תזכיר לי רגע, אידנטיפיי עוזר על השטויות האלה של השערים? באמת שכן, אני חושב שכן, כי זה היה עובד על השער למעלה. I will identify it. You choose one object that you touch, blah blah blah. Magic item or magic imbued object, you learn its properties and how to use them. Exactly. רגנר כזה ש... נו לי שלא מתקרב לשער עכשיו עם פנינה אחרי שהוא... ופשוט... אתה יודע מה, למען האמת, בגלל שאני אוהב שהשערים האלה מוזרים, אין לי שום בעיה פשוט להגיד לכם מיד העיקרון, אז אתה ניגש ונוגע בזה, זה כמובן מעורר בך תחושות של conjuration, וכן, אתם צריכים כפפה של שש אצבעות, אבל לא סתם כל כפפה, יש כפפה מיוחדת. יש כמו מפתח. יש מפתח בשביל זה, אוקיי. There's a key! אבל למיטב זיכרוני, לא ראיתם כזאת. זה מספיק בשביל לחש זיהוי חפץ, חברים. האמת שלא רק לחש זיהוי חפץ, האם רגנר יכול לשכפל את המפתח? לא, כי הוא לא ראה אותו. וסביר להניח שזה פשוט... או שזה כפפה שנוצרה במיוחד וצריך אותה, או שזה כפפה עם אפקט קסום מיוחד וצריך אותה. אבל אולי רגנר יוכל לעשות לוקייט אובג'קט.
למען האמת, זאת אפשרות. זה משהו שיכולה, אם זה עומד בתנאים, אתם יודעים את הלחשים שלכם. אני לא חושב שזה מוכן כרגע. זהו, אני חושב שזה תלוי על הניסוח של השאלה. לוקט אובג'קט זה כאילו, האם... איפה הכפפה שפותחת את השער הזה? Describe or name an object that is familiar to you. Familiar. את שאלה מה זה familiar to you? זה מוכר לו העובדה שכפפה מיוחדת בעלות שש אצבעות? זהו, the spell can locate a specific object known to you as long as you have seen it up close at least once. או שהוא ימצא את האובייקט הכי קרוב מסוג מסוים. אוקיי. אבל עד שיש אצבעות זה מאוד מאוד ספציפי, זה כנראה סיכוי טוב. השאלה אליהם, האם זה יחפש את זה מסוג מסוים בתור כפפה, כי זה הסוג שלה, או כפפה עם שש אצבעות? אבל אתם גם יודעים... אם זה לא יהיה כפפה עם שש אצבעות, דבר ראשון זה יעשה פינג לכפפות של רגנר של השריון. זהו, אתם גם יודעים שהחפץ הזה נחסם כמו כל גילוי אחר, ולכן אתם צריכים להיות... אתם צריכים שיהיה פחות מ... קיר שלם ביניכם לבין החפץ. בסדר, זה לחש שמחזיק הרבה זמן, אפשר לטייל פה חופשי. רגע, לוקט אובג'קט אומר שזה לא צריך קיר? הוא אומר כאילו? אני לא חושב שאכפת ללוקט אובג'קט מקיר. אין ללוקט אובג'קט רק בו כאלה. אם אתה עומד כאן ואתה רואה את האובי של הקיר הזה, של הקיר הזה פה, אז אם היית עומד מצד אחד שלו והחפץ בדיוק שאתה רוצה בצד השני, לא היית מגלה אותו. למה? כי יש פה יותר מדי קיר. אבל ללוקייט אובג'קט אין הגבלה כזאת. יש. באמת? בוא נסתכל רגע. בכל מקרה אנחנו יכולים להסתובב ולחפש את זה, או פשוט שזה יימצא, אבל אנחנו לא בהכרח חייבים לפתוח את זה. אתם יודעים איפה הירידה? אם זה ממש תחת קיר, כאילו אם זה תחת איזה כאילו... בקופסת קיר כזה, אם זה בתוך קיר, זאת תהיה בעיה. אז אתה לא יכול. ראיתי שיש הגבלה רק לאופרת. זה תלוי כמה אופרת מכילים האבנים במערה הטבעית. זהו, אני בוחר להחשיב את זה בתור ה-X-ray filtering הסטנדרטי, אז אם יש מספיק אדמה בדרך, אתה לא תקלוט. רגע, אבל אם יש... אתה מחליש שלך שבאופן משמעותי. אם כאילו זה נמצא במערה שנמצאת ב-600 פיט, אבל יש דרך להגיע לזה. אז מה, אני עדיין לא? אם יש דרך להגיע לזה? כן. כאילו, אם הדרך לא חסומה. בדיוק. אוקיי, אני רואה שזה רק לד. חשבתי שזה אולי עוד כמה דברים. כן, לא, רשום רק לד. זה למה אמרנו. אוקיי. הטיעון לגבי נוכחות אופרה בקיר זה מעניין, אבל כל עוד זה לא איזשהו קיר שעבר טיפול מיוחד או אבן או דלת ברזל, כן, אלף פיט אתה תקלוט את זה. השאלה היא איפה זה. אוקיי. Okay. אז לאיפה... נכון, מכיר, אין לי זה כרגע. גם לי לא. אז לאיפה הלכה הבוסית שלכם? ירדה כיוון דרום. מערב. אוקיי, ואתם יודעים יש פה שערים נוספים חוץ מזה? לא שלכם, של אלסטר. ראינו את זה, לא... זאת אומרת, אנחנו עדיין נלחמים האליטידים על כל מטר מעבר. נראה לי שהדרך הכי טובה להילחם ב... אברוס, רגנר, אבריל, נראה לי שאם אנחנו מצטרפים אליכם באליטידים, הכי טוב זה יהיה לעשות מתקפה כוללת יחד איתם. השאלה אם אנחנו לא רוצים לעשות התשה פשוט. זו גם אפשרות, כמו שאמרתי, hit and run, discriminant bombardment. כן, hit and run, בדיוק, hit and run, בום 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 בום, מפציצים אותם, בורחים לפה נחים, חוסמים את הדלת, הם לא יכולים לעבור, ואז ככה... כמה ימים כאלה, והאיליטים לא מתרבים כל כך מהר, בטח שאין להם מספקה מספיק טובה פה. Look, I hate Elites like any like the next good alignment character, but do we have time for that? Or, I mean, it's not our mission, we can still move. אפשר להילחם איתם, אבל בסופו של דבר אנחנו רוצים גם לא להתפזר יותר מדי. נכון, אבל אנחנו צריכים לדבר איתה להבין איפה אנחנו נמצאים. למטה, אם הם חוסמים אותנו, תקשיב, אנחנו מסתובבים עם הבחור פה כבר הרבה זמן,
מסכן, רוצים להחזיר אותו הביתה, למעלה, ואנחנו גם רוצים למצוא דרך לחזור למעלה, אוקיי? ואנחנו לא רוצים להשמיד את הרוב גובלנים. רוצים לחזור למעלה. ואנחנו לא רוצים להשמיד את הרוב גובלנים, תזכור. רגע, מה הקשר אבל בין לחזור למעלה לבין להילחם באליטידים? שאולי אם יש, אולי יש להם שער, שאנחנו יכולים להשתמש. אולי, אנחנו לא יודעים שיש להם שער. אנחנו לא, אבל זה הבנה שאנחנו צריכים, קודם כל אנחנו צריכים לדבר על זה ולהבין. אולי היא יודעת. בית, אם זה אפשרות, אז אולי זה שווה לעשות את זה. כאילו, השאלה אם זה משהו שאנחנו זה, כמה יומיים, שלושה, אנחנו, תאמין לי שעם הכוח אש שלנו, אנחנו נעשה מספיק נזק מרחוק. אז נבדוק קודם אם שווה בכלל לעשות את כל זה? לא, בדיוק רציתי להגיד, אלא, לא אמרת משהו, אז אולי את רוצה להגיד, להוסיף משהו. כן. כן, מה את חושבת, אברין? מה את חושבת? זה יהיה השטח שלך, אברין, אז מה את רוצה לומר? זה לא השטח שלי, זה השטח שתקיף, אבל... לא, זה תהיה הממלכה שלך. הממלכה שלך בקומה השלישית. אבל אני לא חושבת שצריך להילחם עם מיליטידים שיש להם את הכוח על הדבר שאנחנו הכי גרועים בו. אם אנחנו לא ממש צריכים לעשות את זה. כן. יותר משעמם, אבל בסדר. אוקיי, אז מבחינתך אפשר להמשיך לרדת למטה פשוט. כן, אנחנו תקפים פה. אוקיי, סבבה. הם לא תוקפים אף אחד. הם כן, הם תוקפים את הגיף, אבל זה לא כאילו... אנחנו לא יכולים אבל להשתתף בכל מלחמה שיש בכל מקום, אם נהיה ריאליים. למה זה יכול להיות כיף, רגנר? אני שומע קול בראש שאומר לי שכן. לא, לא, אני באמת שיהיה בן נכון שדחוף דווקא לזה. אוקיי, אני פונה להגיד עם... שיר, תשאל אותם איפה הירידה למטה, שנדע. כן, כן, נשאל. שיר... אתם רואים, כשרגנר ושיר עומדים שם, אתם יכולים לראות את הגיסטית השנייה שבאה לראות אתכם. אני חושב שאתם יכולים לעשות את החשבון לבד ולהבין שאם היא זיה וקלר, זאת לשיר. והיא מסתכלת עליכם וכזה מנדה את הראש לכיוון החדר מעבר לפינה. בואו נלך לדבר. בואו ניכנס. תודה חברות. שלום לשיר. אוקיי, יש פה מקום לשבת? את יודעת זה מצחיק, לי קוראים לשיר ולך קוראים לשיר. את רוצה לשיר? שיר? לשיר? כשאתם נכנסים, אז היא עוקבת אחריכם, היא נשארת, סוג שלה על המשקוף, נשענת על המסגרת של הדלת. יא וקלר היא נראית המבוגרת מביניהם. קצת קשה לכם לקרוא גוף של גיס, אבל היא נראית פחת המבוגרת יותר. שתיהן לבושות בשריון גיסי מרשים, כזה, נראה לי מה בדיוק חבר לובשים. אם זה זוכר נכון, זה פלייט בסגנון מאוד מיוחד, משובץ אבני חן, וליה וקלר אתם רואים, תלוי לחגורה על וו ראש של מיינפלר, עם הטנטקלס שלו עדיין משתלשלים ליד הירך. וכשאתם יחסים פנימה, אז היא פונה אליכם. אוקיי, המלחמה הזאת עם האליטידים, כמה שבוער לי מבפנים להרוג כמה שהם שאפשר, היא עולה לנו הרבה. והיא ככה מחווה החוצה לכיוון לאיפה שראיתם את כל הגופות. כרגע אני לא יכולה לעשות יותר מאשר להחזיק בבסיס הקטן שיש לנו כאן. אני העברתי דוח למעלה, אני מצפה שברגע שהם יוכלו ישלחו לנו קצת תגבור ואולי נוכל להמשיך. אבל אם אתם כאן... אז אולי תוכלו לעזור לנו עם הבעיה הזאת. כל עניין של מחיר, אנחנו אנשים מאוד יקרים יחסית. אנחנו צוות מאוד יקר, כמו שלמעלה ראו בשביל המשימה שעשינו להם. אתם יודעים מה אליטידים עושים, נכון? כן. די, כאילו, מה שאני יודע, אני... כן, זה... אז אני חושב שאתה... אז חלק, למה שמתכוון זה חלק ממה שאתה יודע. כן, אני אומר להם. תראו, אנחנו יודעים שאליטידים הם יצורים מרושעים,
והאל הוא העד שלי שהוא יודע כמה אני רוצה להשמיד אותם. אבל בסופו של דבר אנחנו כאן גם בשביל משימה. אנחנו צריכים לעצור את רעידות האדמה לפני שהם ישמידו הרבה יותר, אולי את כולנו כאן ואת האנשים למעלה. כן, בהחלט נהיו יותר תכופות בזמן האחרון. אבל לא לזה התכוונתי, התכוונתי לזה שהם חוטפים אנשים, ועם אנשים מגיע גם ציוד ומטבעות. ויש להם איזשהו סוג של פרויקט שם, בטוח שווה משהו. אפשר לשאול למה לא ניסיתם להפציץ את המושבה שלהם? מה זה להפציץ? קסמים, בקבוקונים שמתנפצים לחומצה ואש, אבל רק בחוויות במקום בקבוקונים. או להיעזר עם הדרקונים. טקטיקת הרס היקפית. אנחנו מנסים מה שאנחנו יכולים עם מה שיש לנו, הם לא פושאוברס. הדרקונים לא מוכנים לעזור לכם בזה? הדרקונים הם רק איפה שהאימא מרשה להם ללכת. אז היא לא מרשה להם ללכת לפה. אז בוא תני לנו... בוא נעביר ככה. איפה הדרך למטה? נתחיל עם זה. נמשיך תסבירי לנו קצת על כמה יש אליטידים. אנחנו הבנו שהם פחות מ-30. אבל כל אחד מהם יש בצבא, אז אנחנו כאילו... כשאתה שואל איפה הדרך למטה, אז היא מצחקקת קצת, והיא אומרת... הייתם... אני מניחה שהייתם בצפון הקומה, הקומה הזאת, ולא ראיתם דרך למטה, ובדרום שלה יש פשוט כניסה אחרת למושבה, וגם שם אני ירדה למטה. אתן לכם ניחוש אחד מה זה אומר. את הירידה למטה היא אצל האליטידים. זה מה שאת טוענת? טוב. אינסייד צ'ק. אינסייד צ'ק. אין לו תקד לנו סתם משהו ולשלוח אותנו. אני רוצה להציב בתור תנאי לעזרה שלנו את הבטחת שלומו של כל פלאם שימצא באזור. דבר ראשון. אפשי. שיעור. כשרגנר באמת בוחן אותה, אז היא, אתה לא קולט ממנה איזשהו... היא לא מנסה לסבן אתכם, היא לא משקרת, היא נראית מאוד בטוחה במה שהיא אומרת, אבל אתה קולט שיש פה hidden agenda. אתה קולט שהיא מנסה לגרום לכם לעשות מה שהיא רוצה. ולא מדברת בחצי אמת, כאילו, זה עצם של אלי שהיא אומרת כאילו לא ראיתם, אבל כן יש סתם לא ראיתם. לא, זה לא שהיא אומרת, זה לא שהיא תגיד לכם משהו, זאת אומרת, היא לא אמרה לכם משהו בסגנון של אני לא יודעת איפה הירידה למטה, או כמובן מאחורי הדלת הזאת עם כל הגופות יש פרחים ושושנים. אבל היא כן מנסה לדחוף אתכם לכיוון מסוים. מובן. זאת אומרת, כאילו, והיא אמרה ש... מה שהיא אמרה זה לא ראיתם... כן, זהו, זה יכול להיות אמת, זה שלא ראיתם, אבל זה עדיין שם, זה הנקודה. טוב, אז תקשיב, אני רוצה להסביר לך משהו. אני פגשתי כבר אליטיד אחד, והיה להם יצורים קטנים ש... איך אני אומר את זה? אני מאוד פגיעה לאליטידים ויצורים הקטנים שלהם. צריכה מישהו בולי. מה היה משפט אחרון? אני צריכה מישהו מולי כדי שאני אוכל, אני אוכל לחורר אותם. אוקיי, אז... אני לא אשרוד מולי לטיל. השאלה היא כזאת, האם... יש להם מיניאנס אם זה משנה לך? האם המיניאנס יעצרו מהאליטיד להגיע אליי? האליטידים בדרך כלל אוהבים להישאר מאחורה, לתת למיניאנס שלהם לעשות מה שצריך, ולאכול את מי שמצליח לעבור. בוא נשאל אתכם את זה. אם אנחנו נלחם איתם, האם אתם תבואו לעזור לנו? הם בסך הכל אויבים משותפים. כמו שכבר אמרתי, ממה שאני יודעת כרגע על הכוחות שלהם, ממה שראיתי מהתוצאות האחרונות, כרגע אין לי כוח שמשתווה אליהם והנצחת תגבורת. אבל אם אתם יכולים להחליש אותם, אז אנחנו יכולים לבוא ולנקות. אבל זה העניין, אנחנו התגבורת.
האם הם יכולים... אז בוא נשאל אם הם יכולים להציע לנו סייב הבן בזמן שאנחנו עושים את האיטל רן. האם להציע לנו מקום לישון פה? אם אנחנו באים ומתחילים לטפל בהם לאט לאט, תיקח לנו אולי קצת זמן כי זה מושבה, אבל נגיד ואנחנו עוזרים לכם, אתם יכולים להבטיח לנו סייף הייבן, מקום לישון, בלי ש... אנחנו צריכים לדאוג. אתם רוצים... גם לדאוג וגם יש לנו מקום לברוח, זה שתי הדברים. גם שאנחנו לא צריכים לדאוג בלילה וגם שאנחנו יכולים... אתם רוצים שטח פנוי פה בבסיס שלנו? זה מה שאתם רוצים? כן, אנחנו נצא ל-Hit and Run, ואנחנו נלך פשוט לך פנוי בבסיס שלכם, לנוח אחרי משימות Hit and Run, עד שנחליש אותה מספיק. טוב, אין לנו דמידה מיטות, נצטרכו לתרגן על זה לעצמכם. לא, מיטות יש לנו, רק חדר בטוח. חדר בטוח ושמירה, כי התקפו את המקום הזה, אז אני מצפה שהשמירה תהיה... כאילו, שברגע שאתם עושים התקפות כאלה, ההתקפה תהיה כבדה. ראיתם את השמירה שלנו. השמירה שלכם נראית אחלה, ועדיין, כאילו... כן. אוקיי, השמירה, אתם כרגע נמצאים בסטלמייט. סבבה? אנחנו כרגע נמצאים on the back foot. בדיוק. אז אם אנחנו תוקפים אותם, זה כנראה יעשו תקפת נגד. כן, אם אנחנו תוקפים אותם בצורה קיצונית, כמו שאנחנו כנראה נתכנן לעשות, ולברח, כי אנחנו לא יכולים, קשה, יהיה לנו קשה להתמודד איתם פייס טו פייס רגיל. זה אומר שהם ירדפו אחרינו לפה. ואנחנו צריכים שהבקאפ, כאילו שאתם תוכלו לעזור לנו כמה שאפשר, להדוף אותם, ושגם לסגור ולדאוג שהם לא ייכנסו לנו לפה. אם הם יגיעו לכאן, אז אנחנו נלחם בהם. אין לנו יותר מדי ברירה בהקשר הזה. אני כרגע כנראה בעיקר מקווה שאם אתם הולכים לשם... תפגרו בהם מספיק חזק שהם לא ירצו לעשות את זה? שאלה, האם הם מודעים למיקומכם? כן. אז גם אם נעשה, אז גם אם אני אפתח לפה שקרע עמדי ונקפוץ לכאן ישר, בלי שהם יראו אותנו רצים לפה, הם עדיין ידעו לאיפה אנחנו נרוץ כנראה. אם אתם הולכים להתקיף אותם ואז בורחים, סביר להניח שהמקום הבא שהם יבואו לבדוק זה כאן. כן. אוקיי. אז כן, זה מה שאנחנו צריכים לדעת, שאתם תוכלו להחזיק את המקום ב... זמן שאנחנו נחדש כוחות אחרי שנוציא את הכל נגדם. תלוי כמה, אם הם יגיעו באותם כוחות שבהם נכנסנו בהם פעם קודמת, הסיכויים שלנו לא הכי טובים. כמה לוחמים היו פעם קודמת, יופי. יאללה, מספרים. היא ככה מתחילה לספור. שני אוגים, זה ארבעה אורקים כאלו, עוד כמה, יודעים מה, בני אדם אלפים שלכם. איך הם שולטים בהם בדיוק? הם שכירים שלהם? מה קורה פה? עם היכולות הפסיוניות שלהם. זה מה שהם עושים. מה זה, זה דומה ללחש שליטה על יצור? אם הם לא אוכלים את המוח של היצור ושמים שם משהו במקום. את זה ראינו כבר. אני והראש אותך. כן, אוקיי. אז אנחנו שוקלים. לעשות את זה. האם יש דרך נוחה להגיע... אוקיי, אני אסדר את זה. מה סדר, איך השמירה שלהם? כאילו, מה השמירה שלהם? איך היא עובדת? אתם יודעים? הטרולים, עמדות. איזה ניצבים, עמדות, כל דבר כזה יכול לעזור לי. כי אם אנחנו כל פעם נפציץ את העמדות זה גם נהדר, אתה בא מפציץ עמדות ואז מתקדם קצת ואז בורח, כאילו עמדה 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 בורח, עמדה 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 בורח. יש להם שתי כניסות עיקריות, אחת פה ממזרח, שנייה יותר דרומה, שתיהן סגורות ואפשר להגיד גם קצת בעייתיות לפתוח. וכשאני אומר קצת בעתיד לפתוח, זאת אומרת, הם צריכים לפתוח אותם. שאלה לי אליכם, נוספת, יש לכם דרך לדווח לנו? לדווח מה? אנחנו יכולים להשתמש לך באחד מכם כסקאוט? אני אסביר למה. אם אנחנו הולכים מזרחה, אני מפחד שהם ילכו דרומה וינסו להקיף אותנו. או, הם לא ילכו דרומה. למה? הפוך.
למה שלא ילכו דרומה? למה לא ילכו מהדרום וינסו להקיף אותנו כדי שאנחנו נהיה תקועים? אני לא רוצה פשוט שהם יקיפו אותנו, כי אני רוצה שיהיה לנו כל הזמן נתיב בריחה. זה הקטע. האם אני יכול שיש בסקאוט כלשהו שלכם, כדי שיהיה לי כזה... שימו לב ומאחוריכם, ורוצו, תחזרו, תעשו משהו. אני מניחה שזה אפשרי, ככה מסתכלת לשיר כזה. טוב, במקרה הכי גרוע אנחנו נצטרך לזמן את ההורסת העיקרית, גברת ההשמדה. מידנייט, איפה את? במקרה. במקרה הכינותי מראש. אוקיי, שאלה אחרונה. חבר'ה, איך קוראים ליצורים האלה שנפגשנו בהם? נכון. מה עמדתכם בנוגע לפלאמפים? ורמן, זה פשוט טפילים, מעצבנים קטנים. למה אתם אוהבים אותם? אני מנסה לך לחשוב על זה כזה, נו, יש לכם פה כל מיני יצורים כאלה קטנים שמסתובבים בכל מקום ואוכלים דברים אוכלים דברים שאמורים, לא אמורים לאכול, יש כל מיני כאלה. חרקים? חרקים, או לא, יש משהו ספציפי. אבל הם ממש פרודים. מקקים? מקקים, היה גם משהו יותר גדול, פרוותי. תרציות? שיר מוציאה את האחברוש שלה? כזה? כן, כזה. הבנתי. מחלות מחמד חמודות, זה שווה להחזיק אותם. מה, אתם אומרים שהם מעבירים מחלות? אני מעדיפה לא לדעת. טוב, אז עכשיו, אנחנו כן רוצים להעביר באזור קבוצה שהם בגדול בהגנתנו, והיינו רוצים להבטיח את שלומה. רוצים לאמץ חבורת פלאמפס? זה בעיה שלנו, לא שלך. אני לא אתן להם להיכנס לבסיס שלי. לא נכניס אותם לבסיס, אבל שלא תפגעו בהם בזמן המעבר. איפה הם הולכים לעבור? למקום אחר, זה לא רלוונטי לכם, כנראה... מעל צנעי האדמה, רוב הסיכויים. כנראה אנחנו נעביר אותם מעל. טוב, תרחיקו את המוצצים האלו מאיתנו, זה כמו שאני אבקש. סבבה. חבל, אתה יודע, אתם יכולים לשמש כאחלה קולטנים לילטילים. נכון. יכולים לעשות איתם הסכם שהם יגידו לכם על האליטידים שהם מתקרבים. נראה שיש קשר בין העילה שהאליטידים משדרים לבין חלק מהתזונה שלהם. כן, אנחנו יודעים, הם ניזונים על אנרגיה פסיונית, אחת הסיבות למה אנחנו לא אוהבים אותם. אבל זה, שנייה, אתם אומרים לי שאנרגיה שהם ניזונים מנה זה מחליש אתכם אם הם איזונו מזה? תחשוב על, נו, מה שאמרתם, המכה כזה רק שיושב לך כאן ומוצץ אותך. זה כנראה לא יהרוג, זה פשוט ממש ממש מציק. אוקיי, הבנתי. זה פשוט לא נוח לכם. אבל זה לא עושה שום נזק של ממש, אוקיי. אנחנו הולכים להרוג להם את האוכל, אז זה ממש לא נחמד להשאיר אותם בלי פתרון. נכון. אוקיי, תמצאו להם פתרון. לא קשור אליי. אנחנו לא רוצים שתפגעו בהם בזמן שאנחנו מחפשים פתרון, זה הכל. הכל בסדר, אנחנו נחשוב על זה ונמצא את הפתרון הסופי שיהיה טוב לכולם. עכשיו, למה לא? אנחנו רוצים את הפתרון הסופי שיהיה הכי טוב להם. את הפתרון האחרון שלא צריך אחד אחריו. The ultimate one. די פתרון של כל הפתרונות, עכשיו בואו נעביר נושא, אני לא מבין למה נתקעת על זה, אבריל. טוב, אז מאיזה כיוון לדעתכם עדיף לתקוף את האזור שלהם? עדיף מהאזור... יש שני כניסות, יש רק אחד שהם לא נמצאים בה הרבה, נכון? כן, יש אחד מזרח, כאילו אחד מזרח דרום, נכון? כן. והיא לא אמרה מה יש מדרום שעוצר אותה מלהגיע ממנה, יכול להיות שזה מסוכן לנו. מדרום זה ההגנה היותר חזקה שלהם. זאת אומרת, כמה דברים שהם השריצו או ביתו בשביל לשמור על הדלת האחורית שלהם. דלת הקדמית נעולה. אני חושב שכדאי שניכנס בדלת האחורית שלהם. כן. אתה סתם רוצה להגיד את הדלת האחורית. זה רעיון טוב, בוא נציף אותם בקרינה, נחסל את השמירה שם וניכנס מבפנים. שמעו, אם נגיע דרך הדלת האחורית הם לא יראו את זה מגיע,
עד שאנחנו נגיע לשם. אתם תהיו פתרון סופי. רגע, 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 אבריל, שנייה, אני באמצע הדרכה. וברגע שנחדור לשם עמוק והם יבינו את זה, זה כבר יהיה מאוחר מדי. הבנת, אנחנו נהיה יותר מדי עמוק שם. I'm playing with children. לא, באמת? טוב, אז קדימה, אז בואו נלך לתוך... אז קדימה, חברים, לדלת האחורית. כן, אנחנו הולכים לתפוק מדרום, נשמח שתספקו לנו פה סייר. בואו נצא, קדימה, שמישהו יראה לנו גם את הדרך לשם. גלגל כפר בו. ותשמרו לנו בבקשה. תשמרו לנו בבקשה. שחר גלגל אינוינדו. אני לא מבין על מה כולכם צוחקים, אני מדבר כאן על תוכניות קרב. אני לא צחקתי בכלל. וגברת לשיר ואפ כבר, בבקשה תשמרו לנו על קוויל, הוא לא לוחם. כשאתם יוצאים החוצה, כשאתם יוצאים מהחדר, יבק לה נשארת שם, אבל לשיר ככה לוקח לצד אחורה, מפנה לכם את הדרך, ואז הולכת איתכם ועוקפת אתכם ומסמנת לכם לעקוב אחריה כשהיא הולכת פה למטה למסדרון. את קוויל כמובן אנחנו משאירים שם. כן, ותשמרו לנו על קוויל, תאכלו אותו 3 פעמים ביום. יופי. רגע, מה עם פוד באמת? אנחנו... סוואד עדיין איתנו, הוא פשוט שותק. סוואד צריך לומר לו לנסות להישאר רחוק מהם ולזרוק עליהם דברים. זהו, צריך להיות רחוק כמה שהוא יכול. יש לנו ממש נשק שהוא יכול לראות בו מרחק? יש לו נשק למרחק? יש לו לונגבור, הוא לא הכי טוב בה. יש לו לונגבור. בסדר, אני לא צריך שהוא יהיה... סרוויסבל. אנחנו צריכים שהוא יהיה חי. אנחנו צריכים שהוא יהיה סביר. מה... אוקיי, בוא נגיד... כמה הייתי חושב שהוא אינטליגנטי נגיד מ-0 עד 18 או 20? סתם, נגיד, אם אתה שם... סתם מטבח. לא, בוא, תיקח את זה פשוט, מ-8 עד 20. כמה אינטליגנטי כבר בערך? כן, 8 עד 20, כמה היית אומר שהוא אינטליגנטי? או, חברים, תראו דלת, ויאללה. נהיה, לא, לשיר רוצה לדבר איתנו, חברים. אתם הולכים אחריה, והיא ככה, תראה שהיא מנסה לשמור על שקט שלא להקשיבו לכם, וכשאתם מתקרבים אליה, לאן? לאן אברי הולכת? אברי הלכה לאיבוד. אני לא, אני עבדתי איתכם. אברי הלכה לכיוון ההפוך. צד השני בכלל. אוקיי, אז ליה וקלר אולי לא מת אכפת אם אתם תלכו אל מותכם, אבל לי קצת, כן? אני מעדיפה שננהל פה דברים בצורה יותר הוגנת גם לזרים. ואני באמת חושבת שאם תנסו, אם תנסו לתקוף אותם חזיתית, אתם פשוט לא תצליחו. לעומת זאת, לי שראיו. הכניסה הדרומית, איפה שהם בדרך כלל מרגישים בטוחים יותר, זה בגלל שיש שם סוג של תולעת ענקית שהם השריצו, ששומרת להם על הדלת האחורית. מאכילים במקרה? את אומרת שיש להם תולעת בדלת האחורית? השאלה היא אם היא סגולה. אני חושבת שיש לה קצת גוון סגלגל, כן, אולי קצת. יכול להיות שזה במלפפון. אוקיי, אוקיי. שיר כזה עושה את התמונה מספר של פרפל וורם, ככה היא נראית? היא עושה לזה מיינר. לא, פחות שיניים, יותר טנטקלס ולשון. אז אנחנו בטוחים, זה לא המפלצת האכזרית הבלתי מנוצחת, יופי. רגע, התולעת הזאת, הם הרביעו אותה, את אומרת? כלומר, לקחו זנים מקומיים, מה הם עשו בדיוק? מה את יודעת עליה? אני לא יודעת לך איך הם עובדים, פשוט הייתה שם יום אחד. מה האסטרטגיה שלה? אני לא יודעת, זאת אומרת, אף פעם לא הלכנו לשם. הבעיה הייתה, חוץ מזה שיש שם תולעת ענקית, זה שכל האזור סגור על ידי קירות כוח. אנחנו לא הצלחנו, פשוט לא הצלחנו... אנחנו פשוט לא הצלחנו להגיע לשם. אבל אם יש ביניכם כאלו שמסוגלים את הלפרץ, אולי נוכל לעקוב את הקורות כוח האלו, להיכנס פנימה ולנטרל את מה שמפעיל אותם, ואז לשחרר תולעת עצומה וכועסת לתוך הבסיס של הילדים. רגע, אפרוס, לא אמרת שאתה יודע איך להרוס קיר כוח? אני יותר כאלה, אז יש לי את הידע. האם יש לי את הכוח היום? לא, אין לי את הכוח הזה היום. לא היום? לא היום. לא הכנת את הכוח שלך היום?
לא, לא הכנתי את הכוח שלי היום. אתה מכיר את זה שאתה לא מכין את הקסם שאתה צריך? לא, אני לא מכיר את זה שיש לי דיסיניגרט ואני לא מכין אותו. איך אתה קוסם? תגיד לי, איך אתה לא מכין דיסיניגרט? דיסיניגרט זה הדבר הראשון שאתה צריך להכין בתור קוסם, באמת. מה רק כהל שאין לו הכין רביעי פייני? שיר, תהי בשקט, זה עכשיו התור שלי to tell him how to wizard. שיר, יש לחשים רמה 5 אבל אין לה אף לחש רמה 5 נאון. יש, אתם יכולים לטלפט? מישהו מכם יכול? כן, אני יכולה לפתוח שער בינלאומי לפחות 500 פיט בערך. אז מה דעתכם על הרעיון? זה נשמע כמו רעיון טוב, אני חושב לאמץ אותו. אם הייתי רוצה לאמץ את התולעת, אבל אני מבינה שזה בלתי אפשרי. אם תנסי, כנראה תאכל לך את הראש. אז לא, חבל. אוקיי, את רוצה לבוא איתנו? כן, אני חושבת שאני יודעת מאיפה הקירות האלה מגיעים, ואני כנראה אצ... ולכן כנראה ייקח יותר זמן למצוא את זה, ואני אצטרך עזרה כדי להגיע לשם. מעולה. בוא נלך. אוקיי, נשמע אחרייך. ואני מבקשת שבבקשה תנסי לא לרוץ למותך כמו שקרה לנו בעבר עם לוחמים שהצטרפו אלינו. מה את מדברת? קרה כמה מקרים שנלחמנו דוגמה באיזה שטן כלשהו ש... אחת מהלוחמות שהייתה איתנו רצו אל מותה ללחם בשטן במקום להישאר במבנה. שזה היה מאוד מוזר. כמו אבורס כזה, כן, זה כל כך עצוב ומלטף את הרפיר פלוס 2 שלו. וכזה, אני אומר לך, זה נשמע ממש טיפשי. נכון, אז תנסי לו לעשות את זה בבקשה. אוקיי, אני צריך לעשות... אם אתה רוצה לגרור אותנו בתור קבוצה לשם, אתה יכול לרן. רגע, אני רוצה פרייבט ג'ים רול. אני אסר עלייך להביא את יואל אלייך בימי רביעי. אלה, תשימי על יואל, תדביקי על יואל את המספר של מיוט, בבקשה. את הסמל של מיוט, תדביקי את זה עליו, פשוט. תשימי את יואל על מיוט. אלה, אם יש אפשרי. תטילי עליו בנישמנט. לא, היא צריכה, איפה הגרזן שלי? את צריכה כזה, אלא, במקום להשתמש ביד, תשתמשי בכזה, ואז הרגל לא תחזור. טוב, חבר'ה, למה לא רואים את הגרזן? רואים. לא, ערן בינתיים זה, ערן בינתיים זה. ערן מגדיר דברים. לא, אני עשיתי מה שאתה צריך. יופי. וכך חיכינו. כי יואל לא בפריים, אז היה נראה כאילו היא רבה עם עצמה. כן. אוקיי. כן, הוא במיוט. אוקיי, כן, אני חושב שכבר מכאן אתם יכולים לראות את הדלת בצד השני של המערה. לפניה יש מה שנראה כמו מספר ראשים על על מקלות. וגם גם הדלת עצמה נראית כאילו היא בנויה מאיזשהו מתכת לא סטנדרטית. ורגנר רץ קדימה, איזה יפי. איפה רגנר? רגנר רץ אל האבדון. קלונק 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 קלונק. רגנר רץ האבדון. זה נשמע כמו איזה... נשמע כמו יותר שם של מונק מכהן? כי מונק יכול לרוץ בניגוד לרגנר? אוקיי, אז... רגנר יכול לרוץ. הוא לא יגיע רחוק, אבל הוא יכול לרוץ. תניחו שאתם יכולים ללכת. היא אמרה דרומה, היא פחות או תלך איתכם. אני פשוט אזיז אותה כשנגיע למשהו מעניין. היא זאת שמובילה נראה לי, לא? דרומה... יש כמה דרכים דרומה, זה מבחינתה same difference. אז שהיא תוביל, תראה לנו את הדרך. אז אתם רוצים מהצר או מהרחב, חברים? אני חושב שהמדריכת דרך צריכה להרגיד לנו מאיפה להגיע. שמאלה. תובילי אותנו. שמאלה. שמאלה. אוקיי, זה... למה כולם הולכים ימינה כשאתה אומר שמאלה? אנחנו משקפים דרומה, אז שמאלה זה... שמאלה של מישהו. זה איפה ששיר. שמאלה שלכם, לא של הדמיר. נו, זה מבלבל יותר, ערן. ויש לך. השמאלה השני, נו באמת, איך לא יודעת את זה. טוב, בזמן שקבל שם, שיר מעבירה את הלחש לייטה לחץ שהיא מכניסה לנרתיק. אז אין סיבה לשים עליה לייט. ערן. אוקיי. אבל כן, אבל כן אולי יהיה צורך לייצר אובייקט קטן לשים עליו לייט בהמשך. אולי, זה תלוי במה נפגוש. היי, מצאתי דלת. למרות שזה מוזר, למה הגמד הכי איטי מגיע ראשון תמיד?
אני לא יודע, אתם כל כך איטיים, מה יש לכם? רגנר, רגנר פשוט ככה, הוא הולך ראשון, כי זה, משום מה אתם הולכים ומדברים, והוא פשוט כזה, בצד נחוש קדימה, עד שהוא פשוט כזה, בום, נתקע במשהו, אתם רואים ריפל קטן באוויר שמהר מאוד נעלם. רגנר, נכון כזה? איפה עומדת? מצאתי את הקיר. איזה צליל זה עשה? תעשה את זה שוב? אני לא הולך לעשות את זה שוב. אז כן, ככה לשיר מסביע על זה. כן, זה אחד מהם. אוקיי, סבבה. כמה יש? יש פה אחד, ויש בכניסה שלהם גם. את יכולה לומר לי בדיוק איפה הכניסה ואני אעביר אותנו דרך שני הקירות? מה הטווח תזכיר לי? אתה מתכוון לדיימנשן דור? כן. 500 פיט. כן. את יכולה להצביע לי על נקודה מדויקת להגיע אליה? לא. לא ככה. שזה לא יהיה בתוך קיר, שזה יהיה לא בתוך קיר, האם את מסוגלת? לא. אני רק יודעת שיש שם את ההמשך של המערה, ובצד השני של המערה יש את הכניסה ל... אזור שלהם. גם שם יש קיר כוח. שנייה, שיר, לפני שאת עושה. יש לי אסטרטגיה. Find familiar. מאחורי הקיר. Can you do that? זה 30 פיט ממנו. 30 פיט לאזור שאני יודע. אוקיי, איפה כלו? איפשהו מאחור נשאר כנראה בטעות. בוא נראה אם אני מוצא אותו. כן, אני חושב שהוא שם. כן, הנה הוא. אוקיי. פלופ. בוא תביא אותו לפה. הנה הוא שם. מה זה כל כך קשה. אם רק היה פה נווט שהיה אומר לי פשוט אזימות ומרחק, זה היה הרבה יותר פשוט. הנה, שני קלו. שני קלו, אז תמחק את הקלו. אוקיי. קלו, תעוף. הכי גבוה, תצמד לתקרה. אוקיי, בוא נראה. גובה. בשקט תיזהר, תעשה דודג' כל תנועה. תעשה דודג'. דודג' אנד סטלף. דודג' סטלף, ואנחנו רוצים למצוא את הקיר הבא, נכון? זה השאיפה שלנו. אתה יכול להשתלט עליו, אתה יודע. כן, אני אשתלט עליו בשביל שאני אספור בעצם את הדרך. תן לי סטלף שלו. מקבל סטלף יתרון או משהו? לא נראה לי. רגע, לפני שאתה עושה את זה, שגר אותו לידי. שור. גיידנס שמורדין ישקיט את כנפיך. פוף. אוקיי. יש לו גיידנס. יש לו גיידנס. רגע, כמה אברל גלגלה ולחדש את הכתר שלה? או שזה 1d3 פלוס 1 לחידוש? כמה זה הגלגול? לא היה חידוש מאז, לא נחתם. כן נחתם? עשינו מנוחה ארוכה באסטרואיד. מנוחה ארוכה. כן נחתם. בוא נראה מה כתוב עליו. לא, אני עצרתי את זה. Regains 1d3 expanded charges daily at dawn. אז יאללה, 1d3. אה, זה 1d3. כן. עושה את זה בקוביות הרגילות. אתה יכול לחכות 6. אתה תמיד לרגל d12, ואז לקחת סקשונים של 3, או לחלק ב-3. יכול גם d6, זה בדרך כלל מה שעושים, אבל אני אוהב לגלל קוביות מוזרות. למה לא חשבתי על d6? למה חשבתי על d12? אז מטען אחד. יש לה לפחות צ'ארג' אחד, זה גם טוב. אנחנו רוצים לבזבז את זה על קלו? את ה-d4? לא, את ה-d4, אבל תשתמש על קלו. את ה-d4, כן. אה, כן, ה-d4. אה, זה לא יהיה עם גיידנס? לא, זה ה-13 זה בלי גיידנס. אה, אוקיי. 17 זה עם גיידנס. אוקיי. תנווט את קלו. זה יכול להיות שזה עשה את ההבדל. אל תשכח שגם קלו... הוא הכי גבוה שהוא יכול. אני מנסה כמה שאני יכול לספור את הצעדים, להיות ישר, אז זה 50 פיט. הנה הנחש. משם. אז תשים עליו את האפקט של... פרייטנד? של דודג'. של דודג'. משם. זהו, אתם רואים ככה את אברוס כזה, eyes blank. ואתם יודעים שהוא גם לא שומע, אבל הוא כזה אומר, What the hell is that?
ו... תעזרי להרים אותו, הוא כבד לי, אבריל, תעזרי. כזה, הפרצוף שלו פעור, מה שאתם רואים, אתה רואה דרך העיניים של קלור, זה בשחור לבן, אבל יש שם תולעת עצומה. התולעה הזאת, זאת כנראה יכולה לכרוך דרקון בוגר ולחנוק אותו. וזה באמת לא נראה כמו התולעת שאתם מכירים, תולעת סגולה היא בדרך כלל יותר ביפי ומשוריינת, זאת פשוט ארוכה וסליימי. היא כרגע נחה, אבל אתה יכול לראות שבאמת יש לה, הראש שלה הוא סוג של ארבעה חלקים שכזה שנפתחים ויש לה לשון שקצת יוצאת החוצה, וכרגע נראה שהיא לא שמה לב. נהדר. זה ממש נהדר, היא לא שמה לב אליי, תולעת ענקית, ארוכה, לא כיף בכלל חבר'ה. אני עכשיו ב-90 פיט, 90 פיט חבר'ה, 90 פיט. בכיוון ה... בכיוון ימין, רגע. עוד 45 פיט, אנחנו ב-135 פיט. רגע, אתה נמצא, אם אני עושה קו ישר, רק תגיד לי אם זה הקו של קלו. אחד למטה. זה הקו, שנייה, אז זה הקו של קלו? כן. כן. אני פשוט רוצה לעמוד עליו כדי לראות לאיפה היא צריכה להגיע. עכשיו אמרנו על 130 פיט או 120 פיט? זה אומר לפה, ואז אני אגיע לפה ו... פה כבר הוא צריך להנמיך. אוקיי, אז הוא ינמיך בשקט כזה. ונסה כזה לעבור. ינמיך בשקט. ינמיך בשקט. יהיה כזה... קלינק, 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 ובום, זה נתקע במשהו בלתי נראה. אוקיי. זה יצא לי... תסמן מנטלית את המיקום. אני אסמן, רגע. נשתמש באקס. נשתמש בסימון המנטלי שלו. זה בערך 220 פיט. ועכשיו מכאן, קלו גם יכול לראות שבהמשך המנהרה הזאת, יש כזה, מה שנראה כמו הקרב סרטן מתחתי כזה, כמו שראיתם בקומה 13. יש פה הקרב סרטן מתחתי? אם אתם זוכרים איך קוראים לזה. כמו הקרב של סם. אבל כבר ראיתם את, את המתקן הזה. שיט. למה זה פה? זה לייטנינג יונג. לא זוכר מה זה. טוב, רגע, ואני אעשה לך סימון... והפסיב שלו גם לא עובר. אין. תעשה את הסימון של איפה של קלו. קלו... פה... קלו פה. פה. קלו פה. אז אחרי הקיר זה כאן? לא, עוד 10 פיט. כאן? ועוד טיפה למעלה. אחד למעלה. כאן. בול. אוקיי. ערן, תזכור, לכאן אנחנו משתגרים. אוקיי, איך אתם עושים את זה? איפה יש מרחק פנוי? מעל, מתחת, מימין או משמאל? מעל. מעל אחד פנוי. אוקיי. אז שיר אומרת, טוב, מי נשאר מחוץ לבור? לשיר מסתכלת לכם ותהיה, איזה בור? זה אצל אברוס, הוא חסר הכרה עכשיו. אברוס, יחזור שנייה. אוקיי. כזה, פוף פוף. לא, אני משאיר אותו שנייה שם, הוא אומר לו, תסתתר, הכל בסדר, הוא פשוט נשאר שם באוויר כזה בשקט, בלי לעשות תנועות ובלי כלום. אוקיי, רגנר, רגע, צריך להתגנב שם עם משהו? אברוס. יש שם את ה... אני אסביר את זה, באזור הזה יש מה שנראה כמו, זה נראה כמו שולחן, יש פה שולחן. ויש שם את הקרב, זה, כן, ויש שם הקרב מתכת, כמו שראינו... כן, ככה דבר נראה. טוב, אז אנחנו צריכים... כאילו, הוא ממש יושב בכניסה שם, כאילו, אני לא חושב שנוכל להתחמק ממנו. את עולתי אחרי הקיר? אחרי, לא, לפני הקיר. אז צריך להעביר אותה שהיא תהיה מאחורי הקיר. מה זאת אומרת? רגע. זה ייקח שהוא להעביר אותה דרך הקיר כדי שתתוק אותה. או שמעבירים את התולעת מאחורי הקיר, או שמעלימים את הקיר. לא, אנחנו מעלימים את הקיר, כן, זה מה שאנחנו מתכננים, להעלים את הקיר. ואז כזה להגיד התולעת, אוי בואי תולעת. רגע, אז אתה צריך דיסינגריט לזה, לא? אלון.
יש לך וול אוף וורס כרגע מוכן, נכון? כן. אוקיי, אבל אין לך את הדיסינגרט, שזה בעיה. איך תעלים את הקיר? חשבתי שהיא יודעת איך להעלים את הקירות, ואז אנחנו פשוט נעלים את הקירות, נברח לאזור השני, נחסום את הדרך אחורה, והיא פשוט תלך ותשתוללה, אנחנו נביא משהו שישגע אותה. לשיר, האם את במקרה קוסמת מאוד חזקה ויש לך קסם דיסינגרייט באמתחתך? אני לוחמת הבירה, אני חושב שאתם רואים את זה בשפה שלכם, ו... אוקיי, את פלדין. אז איך חשבת להרוס את הקיר? זה שתעביר את התולעת לתוך הבסיס שלהם. זה לא סתם קיר, ואתה רואה ככה, היא דופקת על זה כדי להדגיש את הרושם. למרות שזה לא נורא משנה אם זה היה קיר כזה או רגל אחר. אנחנו משתמשים בקירות האלה הרבה מאוד פעמים כדי להשמיד יצורים אחרים. אנחנו עוד מכירים את הקיר. אוקיי, כמה זמן מחזיק בדרך כלל? אבא רוס. 10 דקות? 10 דקות? 10 דקות. היי, 10 דקות, אז מה, הם כל פעם מטילים את זה מחדש? זה, לא. זה פה, בלי הפרעה, כבר שבועות. אז זה כנראה, יש להם דרך אחרת לייצר אותו, אבל הבסיס הוא מאוד אותו בסיס. אז רגע, אז אולי, אז זה לא וול אוף פורס, כנראה רגיל. שנייה, תנו לי 10 דקות. אידנטיפיי על הקיר. יש לי! אוקיי, אני שומר על המפלצת הזאת כמו לא יודע מה, ופעם הבאה שהיא דופקת על הקיר, אני דופק את הראש שלה בקיר, כי היא יכולה להעיר לי את המפלצת ולהוריד לי את כלו. לא, מה שאתה שומע כשהיא דופקת על הקיר זה מין כזה, זה פאד אבל כל כך חלש, באמת כאילו היא מרביצה לקיר שעשוי מהאוויר. ערן, אפשר אידנטיפיי על הקיר? כן, שנייה. פרמננט וול אוף פורס, אני אומר לך את זה מניחוש. אל תנחש דברים שאפשר לדעת בוודאות. אוקיי. זאת שאלה מעניינת באמת, בוא נראה. זה מאוד משעשע אם ערן יראה שזה באמת מה שזה פשוט יחליט להשתמש באותה מילים פרמננט וול אוף פורס. זה יהיה עוד יותר משעשע אם זה לא זה ואת יצאת פיתה. זה איבוקיישן כמובן. כמובן. וזה נראה לך for all intents and purposes a wall of force, אבל העובדה שאתם פה ומדברים על זה כבר 20 דקות והוא עדיין שם ולא זז, צריך להגיד לך משהו מעבר לזה. רגע, אידנטיפיי לא נותן לי כלום? זה לחש זה, וול אוף פורס. זה... אבל זה לא וול אוף פורס, בגלל זה יש אידנטיפיי. זה סוג של וול אוף פורס, כן. זה סוג, אוקיי. אבל הוא בדיוק עובד בדיוק כמו וול אוף פורס, או שלא, שזה לא נותן יותר מזה. לפי מה שאתה מזהה זה וול אוף פורס. אוקיי. אבל מאיזושהי סיבה זה מחדש את עצמו. וול אוף פורס ארוך טווח, אנחנו לא יודעים לחדש את עצמי. הייתי ממש שמח לחקור את זה, תחשבו שהייתי יכול ליצור פשוט וול אוף פורס פרמנטלי. אז אבורוס, אתה רוצה לשבת פה כמה שבועות ולחקור את הקיר? לא. מה הסיכוי שאם נביא לכאן את היצורים הקטנים הם יוכלו לאכול את הקיר הזה? איזה יצורים קטנים? אלה שנראים כמו חייזרים, אלה הם ממד אחר? הם אומרים שזה אוכלים פסיוני. טלי, לא קסם. אבל האם זה לא... אבל אולי זה... משהו שמתקיים אנרגיה פסיונית? אתם מדברים על הפלאמפס? כן. הם לא יצליחו לעבור את זה בחיים. לא, לאכול את זה. אין שום סיכוי. זה קסם, זה לא... אולי זה קסם פסיוני. איך את יודעת את זה? רגע, סתם שאלה. קסם זה לא פסיוני כי קסם מגיע מ... זה לא הזמן לדבר על תיאוריית קסם. כן, אבל... אוקיי, לא הפואנט. הפלאמס הם טפילים פסיונים, הם לא יעברו את הדבר הזה. סבבה, איך את יודעת... את אמרת שאת חושבת שיודעת איך להוריד את הקירות האלה, נכון? כן, יש לי תיאוריה. אוקיי, מה התיאוריה? התיאוריה שיש להם איזשהו מתקן... אוקיי, בקצרה, איליסידים יש להם... הם לא רק... סוג של הם כן סוג של אייפקס פרדיטורס כשזה מגיע לאסטרל פליין והשדה הפסיוני, אבל יש להם בדרך כלל משתמשים בעוד כל מיני דברים כדי לשדרג את היכולות שלהם. אז מתחשב בזה ש וול אוף פורס והוא לא נופל,
אז התיאוריה שלי היא שיש להם איפשהו בבסיס משהו שמאפשר להם לעשות את זה ולהחזיק את זה. התיאוריה היא שזה לא סתם משהו שהם יכולים להדיק ולחבות, אלא זה משהו שצריך תחזוקה, ולכן אם נפגע בזה, אז ה-Wall of Force ייפול. מה זה, כמו קיובו? השאלה היא, אני אגיד לך מה, אם אני עכשיו נגיד, אם אנחנו נחכה יום, אני יכול להפיל את אחד הקירות האלה. לוקח יום להפיל את הקיר הזה? אני לא היום יכול, אבל בכללי אני אוכל להפיל את הקיר הזה. זה לחש מהמעגל השביעי, אני חושב, לא? שישי. אבל אנחנו רוצים לפתוח את זה בצד שלהם, לא שלהם. נכון, נכון. התוכנית היא כזו, אני מביאה אותו לשם והוא פותח את הקיר. כן, אנחנו יכולים זה, אנחנו רוצים לעשות להתקדם כדי להבין אולי נוכל לפתוח את הקיר ולדאוג לפתוח בכללי את הקירות, כי מה שאני רואה באזור ההוא, זה נראה כמו שולחן והיצורים האלה, ו... אני לא יכול לעשות את הסימון פה, כי התמונה של ערן יושבת לי על הסימון ואני לא יכול לסמן לי איפה צריך להזדמן. אני רואה דלת, אבל אני לא רואה שום דבר חי אחר באזור הזה, חוץ מה... כאילו, אני רואה קורא את היצור מתכת הזה. שיושב ולא עושה כלום. כנראה שאת אומרת, הם השתלטו על המקום, זאת אומרת, שהם לא בנו אותו, הם לא כל כך בנאים, אז נשמע לי הגיוני שהמקום הזה קצת שבור. יש פה עוד אחד, רגע, יש פה שניים? 225. כן, אתה יכול לראות שניים. שניים כאלה פה. אז אנחנו רוצים לנסות להיכנס לשם כדי לנקות את האזור הזה, כדי שמחר נחזור ופשוט נפתח את ה-Wall of Force ואז נביא את היצור הזה לפה כדי שיתחיל להסתער בטירוף ונברח. או שפשוט אם אתם יכולים פשוט להגיע לשם, אז בואו נגיע לשם, נטפל במי שמחזיק את ה-Wall of Force ואז נמשוך את התולעת נימה ונלך הביתה. נחזור מחר. ניתן לערן לעשות קרב עם עצמו. לא, לא, לא. אם אתם עושים... תכלס, אם אתם עושים את זה עכשיו וזה מצליח, אז אנחנו נסיים ואני חושב כמה הרס התולעת הזאת עושה עד פעם הבאה. אוקיי, טוב. אוקיי, אז אני אומר... אוקיי. רגנר, אני חושב שאסטרטג... אם אנחנו כנראה נלך מכות איתם, אני חושב שהספירט גרדיאן שלך, ואם תשתגר ישר לשם, זה יעשה מלא נזק. אתה יודע מה אני חושב שיעשה מלא נזק? אם אתה תשתגר לאמצע כל האליטידים האלה. בוא, אליטידים, זה האלה של המתכת. הקרבים של סם. כן. אתם רוצים אולי... אתם לא חיבבת אותי, נכון? עכשיו אתה מנסה פשוט לשגר אותי כמה שאתה רחוק לשם. עכשיו שאתה עושה נזק. אתם רוצים לשגר לעשות נזק ולפתוח את השער. תגידו, אתם רוצים אולי לשלוח סנדינג לסם ולשאול אותו אם הוא יודע על מה מדובר פה? חכו רגע אחד. רגנר לוקח את אברי לצד. תגידי רגע, עד כמה צומחת על האלף הכאב המוזר הזה? אני לא יודע, הוא קודם כל בא אליי בטענות, עכשיו הוא מוציא תוכניות לשגע אותי לאמצע שדה של אויבים. עם שיר! תראה, באמת קצת היית חסר מזל האחרון, הוא לא טועה, אבל... היי. העניין, אבריל. העניינים תמיד מסתדרים לפי רצונו של מורדין. נכון, וזה סומכת עליך שתהיה שם בסדר. אני יודע שאני אהיה שם בסדר, אני פשוט, אני אומר, אני לא יודע עד כמה אפשר לסמוך על האלף החלקלק הזה. שמנסה לדאוג שאתה תיעשר... שקט, אתה לא שם, אלף החלקלק. שאני אשפוך עליך את האויל אוף סליפרנס של שיר, עבורות, אלון? שקט, אתה גם לא שם. בכל מקרה, אם את חושבת שזה רעיון טוב, אני אעשה את זה, אבל אני חושב שכדאי לשים עליו עין. נראה לי שהדארק סייד מתחיל להשפיע ולהקל אותו מבפנים. תראה, האלף הזה אולי לא הבן אדם הכי טוב שפגשת, אבל הוא חושבת שהוא יודע מה. אוקיי, בסדר. האלף הזה באמת לא הבן אדם. אם ככה, אני אעשה את זה, אבל רק בגללך. טוב, בסדר, אני מוכן. אלף, שגר אותי לתופת. אני לא משגר אותך, זה שיר משגרת אותך. אתה, אוקיי.
הרעיון שלי היה שאתה עושה את ה... את ה... Spirit Guardians, שבזמן שאתה רואה את כולנו, ושיר משגרת אותך לאמצע היצורים האלה, היצורים, היכולת שלך דואגת של, לתקוף אותם תוך כדי, ואז הם יהיו מופתעים ויחטפו במשך 12 שניות את הנזק שאתה עושה, שזה הרבה נזק. אז אני פשוט סומך על כמות הנזק שאתה יכול לעשות כשליחו של מורדין. הבנתי. כן, אתה לא טועה. הכוח של מורדין נותן לי עוצמה רבה. אני רוצה שכל השאר יהיו בתוך הבור למקרה חירום, שנוכל לפתוח את זה ותצילו אותנו. אנחנו קודם כל, עדיף שתטילו את זה בזמן שאתם רואים אותנו, כי אני יודע שיש את המגבלה שאתה... נטיל, תקפצו לבור, נסגור את הבור... קודם שתקפצו לבור, ואז אני אטיל, ואז את תטילי. לא, אבל אתה תסגור את הבור, ואז אני אשגר את שניהם. אוקיי, וכמובן שאני אטיל את זה מהמעגל השלישי, כי לא היינו רוצים... לבזבז יותר מדי קסמים, גם אם זה בשביל להציל את חיינו. רעיון טוב. אברוס, אתה רוצה להביא לפה את קלו כדי שהוא יראה את קלו? שור. מספיק, הוא הרג לי את מלודי בטעות. אוקיי, אז מה התוכנית בדיוק? לנצח, אירן. לנצח. מה, אתה באמת? כולם... חוץ משיר ורגנר לבור, רגנל, רגנל, כן, רגנבלל, בלום, מטיל. אני מטיל לספירט גרדיאנס, אלא אם ישגר אותנו, אותי, אותו ואת כל החבר'ה שנמצאים בסק שלנו, ביחד למקום עם העקרבים. אנחנו עושים לעקרבים בים, בום, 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 כולם מתים, כולם שמחים, אנחנו משחררים את ה... תולעת אל האיליטידים, האיליטידים מתים, כולם שמחים, וסיימנו. אוקיי, אז ברגע שאת... אז תכלס מה ש... זה מתחיל עם כולם לבור רגנר ושירים את הפרטים. נכון. אוקיי, אני מניח שזה יהיה רגנר מטיל ספירט גרדנס, וכשזה עולה אז שירים את הפרטים. לא, רגנר מטיל ספירט גרדנס ומקפל את הבור, שיר עושה קוויקן טלפורטיישן. כן. שיר יכול לקפל את הבור ולעשות קוויקן טלפורטיישן. היא רוצה את האקשן למקרה חירום. רגע, שנייה. רגע, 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 רגע. זה אקשן לקפל את הבור? כן. אז את רוצה לעלות לי בסיבוב? מה דורש להטיל ספירט גרדיאן? אקשן או בונוס אקשן? אקשן. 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 אז את רוצה לעלות לי בסיבוב? אתה מבין שהעניין הוא שלא נוכל לפתוח באותו תור את הבור? אני מאמין שאנחנו נסתדר. חוץ מזה, אם את עושה את זה בקוויקן, אז את תוכלי להפתוח את הבור. היא לא תוכל לסגור אותו. אתה צריך לראות אותם לפני שאתה מטיל. מה? אלא אם כן, לא, הפתרון הוא שתעשה רדי להטלה, לזמן שתראה אותם ותטיל את זה ברגע ששיר תנחת שם ותפתח את הבור. אני רואה אותם בתוך הבור. כרגע הבור פתוח כשרגנר מטיל. כן, אבל צריך לסגור אותו. אז זה אומר, להטיל ספירט גרדיאנס. בתור הבא לסגור את הבור ואז את הלפרד. לא, אז מה שאמרתי... רגע, אלם, אני מטיל את הספירט גרדיאנס כשהבור עדיין פתוח ואני רואה את החברים שלי בתוך הבור. נכון. ואז אתה עושה, סוגר את הבור בתור אקשן, קוויק אנד אקשן, אתה משתגר לשם, ותור הבא נפתח את הבור, כן. אז מה שאמרתי, תעשה רדי אקשן ללהטיל ספירט גרדיאן, מתי לרגע שהבור יהיה פתוח, שיר תעשה קוויקן להשתגר לשם ותפתח את הבור. אוקיי, יאללה. פועל? פועל, let's go. אוקיי, אז בשביל זה, אני עדיין לא מבין למה סוואד לא מוכן ללכת כשאני אומר לו ללכת. כי סוואד הוא מורד. כן. He's a rebel. הוא חש את עצמו. אז כמו ש... אברוס אמר זה 225 ואחד מעל זה האזור הפנוי, אז שיר רוצה להשתגר כך שאי ורגנר נמצאים בשתי הקוביות האלה לפי מה שאברוס אמר. אחד למעלה זה וזה, לא? כן, זה מקום פנוי, שתי אלו. ערן, אתה רואה? רגע, ניסיתי אולי להבין מה אני מסוגל לטפל בסוואד. כן, זה סימנתי לעצמי זה כדי שאני אדע בדיוק. סבבה. אוקיי, אז, מעלה, כן. אז מה שהולך, זה לא בהכרח יהיה running combat, אבל אני רוצה את כולם כדי
אני יודע מה אני אעשה בבונוס אקשן. אני אכניס את הספירט של וויפן שלי לבור. מה? לא, זה... אני לא חושב שזה... לא, האמת זה מד אחר, זה מוזר? האמת שאי אפשר לעשות את זה כי בכל מקרה שייתי לשני קסמים באותו תור. שיט, אני צריך לעשות את זה. זה יכול להיות חמוד. אני צריך לעשות את זה ככה, סליחה. אתה יכול לאבד ראונד שלם של ספירט של וויפן אם אתה רוצה? ואז להתחיל אותו מ-9 ראונד. אוקיי, עכשיו כולם בשביל. לא כזה קריטי. הרבה מאוד הנון קוויצ'ר ואחד צוואד. לשיר גם נכנס אותנו ל-NHD ובא איתנו, לא? כן. קפצי לבור לשיר, זה מימד אחר, אני משגרת אותנו. היא אמורה להיות ניוטרל, אתם אמורים למסוגלים לראות את השם שלה. Can you do that? אני רואה את השם שלה מתחת לטוקן שלה תמיד, זה נראה לי. כן, אבל בזה כתוב unknown creature בטח, נכון? כן. לא נורא. פרנדלי? עכשיו זה פרנדלי. אוקיי. עכשיו כתוב לשיר, למעלה. אוקיי. אין לי סנדינג, אז אנחנו לא יכולים לדבר. גלגלתי לשיר, למה מחקת לי את האינישטיב? כן, לא הבנתי גם, מחקו לי גם. כי זה לא ארגן לי את ההתחלה של הקו פה שצריך. אז להשתמש בחדש? כן. בכל מקרה... רגע. Dimension Door זה לחש רמה 4, נכון? לחש רמה 4. תפסיק לקפוץ לי אתר. 6. רגדר לא גלגל יוזמה. כן, כי... הייתי צריך לחדש עוד פעם, נראה לי אמרת לי להגיד לך ושכחתי, אבל עוד פעם הטוקני הרד הייתי צריך לעשות שם את הסטינגס שלו כדי שיעשה לי טייפ ביי אקשן טייפ. אוקיי, אבל אתה יכול פשוט ללחוץ על הקובייה בקרוסלה. לא, כי... אני אסביר לך, חכה רגע. אז עשיתי את זה, ואז נזכרתי שצריך לרענן אחרי זה, אז עכשיו רעננתי את הדף, ועכשיו כשאני עושה... הנה. רק עכשיו הוא נתן לי בסלקט יוזר את רגנר, אז הנה, אני עכשיו נכנס. אוקיי. וואו, לשיר עוד שיר עוזמה. אתה רואה? זה למה שמחתי שהייתי יכול לגלגל מחדש. כי עשית טעות. במקום 8, 10, 19... אוקיי, אני רוצה שרגנר יגלגל עוזמה כדי שאני אוכל להעביר אותו להיות ראשון. הנה, אני עכשיו מגלגל. Don't lose it. איפה אתה? לא צריך להעביר אותו להיות ראשון. אתה ראשון, אוקיי. אני ראשון. יש לי שני תורות. אוקיי. אז אתה נכנס בלהשתמש בריאקשן שלך. רגע, אז מתחיל בתור של רגנר, הוא עושה רדי אקשן לספירט גארדיאנס כשהבור נפתח. כן, וכולם בבור והבור סגור עכשיו ובידיים של שיר. אוקיי, ואז כן, אז בתור של שיר היא סוגרת הבור ועושה קוויקן טלפורט. בדיוק. הוא כבר סגור. כן, הוא סגור כבר ערן. לפני שהתחלנו את כל הדבר הזה. יש כלבים אצל ערן וכלבים מחוץ לחלון שלי. מה יש לו? כלבים, נפחות. אוקיי, אבל אמרתי שכן יעשה זה שמי שמתחיל את זה, הוא בעצם זה שפועל ראשון. לא, אבל לפני שבכלל פועלים... הבור יהיה סגור מראש. והבור סגור, כן. ואז פועלים. אוקיי, אז הבור סגור. זה הטיק של אבה רוס על שיר, כדי שהוא לא יקר על המישור האסטרלי. שיר עושה קוויק אנ... זה מנשן דור? לא, אתה... כן. בדיוק. אני יודע כבר את הנקודה, כדי שלא נופיע בתוך קיר. בום! זה מאחורי הזה, יופי. עכשיו אני... אמר, ביקשתי ממך את הסדר הפוך הרעל במיקום. שרגנר מעל ושיר מתחת. אין בעיה. תודה. אבל ברגע שאתם מופיעים, הוא שם לב. בסדר, ושיר בא כשאני פותחת את הבור. רגע, למה? החבר'ה האלה מפיקים אור. בסדר, ושיר פותחת הבור. מיד איך שהיא פותחת את הבור, ה-Ready Action שלי עובד, ו-Spirit Guardians. בום! כן, הבור פתוח פה בגדול מאחורינו. כך שרגנה יכול להסתכל לאחור, הנה אתם! כן, הנה כולכם, בום! אוקיי, אז... חברים שלי נשקים פשוט מופיעים, מספיק. בואו נסמן את הבור כאן, הבור הוא 10 על 10. כן.
פטישים מסתובבים, חניתות... רגע, רול הפורס הוא משטח חלק, נכון? כן. כן? אפשר לפתוח אותו על המשטח. כן. על רול הפורס פשוט. אני לא חושב שזה יעבוד. למה זה משטח חלק? כן, אבל הוא צריך תנאים מסוימים. מה התנאים? A solid surface. Wall of force זה סופר סוליד, זה סוליד גם פה וגם במישור האסטרלי, על מה אתה מדבר? It's not a physical thing. בטח, הוא יותר מפיזיקה לרן, זה יותר מהמישור אחד, זה הסקי פיזיקה שיש. ערן, אם הוא לא פיזי, אתה לא היית מתנגש בו כשהיית מנסה לעבור דרכו. אתה כן, הוא פשוט מונע לך לעבור. ערן, הוא סופר פיזיקל, הוא לא פיזיקל, הוא רמה מעל. בטח שאפשר. אם הוא לא היה פיזי, אתה לא יכול לגעת בו, אתה לא יכול לגעת במשהו שהוא לא פיזי. אם זה מפריע לך, אפשר על הקיר פה לפתוח את זה. Whatever. כן, אבל אני רק אומר, משהו שהוא לא פיזי, אתה לא יכול לגעת בו. זה כל הרעיון של פיזי, פיזיקל. אוקיי. מוחשי. אז... שיר פתחה אותו עם אקשן, וזהו, נכון? ורגנר הטיל את הספירט גארדיאן. ורגנר הטיל את הספירט גארדיאן. אוקיי. רגע, אברי לא רוצה אולי להדליק את החרב שלה בזמן שלה? היא יכולה מראש להדליק את החרב בתוך הבור. בוא נדליק טיפה אור. היא כזה עם גרייט סורד בוערת כזה בבור. כולם עובדים צפוף. היא יכולה, אני יודע שזה הולך לקרות, אין בעיה. תן לי את הספירט גארדיאן שלך עליו. אוקיי. הנה, זה גלגל, אתה לא רואה? זה גלגל האמת, זה גלגול סביר לחלוטין. אוקיי, אז למען האמת, כן, בוא נעשה את זה. יש לך wisdom save, אני לא רואה את ה-DC. 16 wisdom, then a save. הוא מצליח. חצי נזק. אל. אנחנו צריכים לחשוב על שם למבצע, לחדור ל... זה פשוט... לא, קוראים למבצע, החדירה... לא, לא, השם של הטקטיקה זה פצצת רגנר? לא, השם של המבצע עצמו זה חדירה לדלת האחורית, זהו. כן, אבל השם של הטקטיקה של שיגור רגנר עם אקסטירת גארדיאן זה פצצת רגנר. זה כן, אין לי בעיה. זה פצצת רגנר. One claw. Two claw. לא נמצא מחוץ לרול אוף פורס. אני כזה, אה? ו-one sting. זה מבטל קריטי, השריון שלי מבטל קריטי, אני רק אומר אז... אז תחזיר 30. תחזיר 30. אוקיי. וואו. דיין, הוא עשה 24, רגע, אתה צריך להצליח ב-DC 12 ריכוז. רגע. צריך לגלגל. שנייה, אני מתקן קודם כל את ה... כן. תראו מה זה, רגנר צריך לגלגל. האויב ראשון שמכריח אותו לגלגל קונצנטריישן, וואי. ממש. זה היה קריטי מה הדבר הזה עושה... אבל... 24 נזק. הסטינג עושה הרבה נזק. לא משנה. הוא עבר 12, חברים. אוקיי. אנחנו יכולים להיות בטוחים. כן, אני בסדר. אוקיי. זה היה... הוא. ביתי. זה היה ביתי. מגינה ופרחים. זה יצא לכאן ויתחיל לנוע לכאן. אוקיי, למה הטלתי את זה ברמה כזאת נמוכה או חזרה? יש לו הרבה חיים. זה הייתה בחירה שלך. לא, זה לא, אתם כל הזמן... לא, אתה אמרת שאתה רוצה, אף אחד לא אמר לך תחסוך בזה הרגע. אמרנו הפצצה. אחר כך אתם באים בטענות, אני מכיר אתכם. אברוס. רגע, למה אני... מה? למה זה הביא אותי לפה? אני לא יודע? טוב. יצא שם, יצאת מהבור. אתה הבור. כן. איפה היצור השני? אתה לא רואה אותו כרגע. מעבר לשולחן, אתה לא רואה אותו. טוב. אני אומר לך, השני מעבר לשולחן. הבנתי. אוקיי, אז... אני טועה אם לחזק אותנו או להחליש אותם. Why not both? כי זה לא עובד ככה. טוב, אני אחזיק חזק אותנו. אבריל! זוזי! ו... על אבריל הייסט.
אבריל, תזיזי את עצמך. אבריל זוזי. אהבתי את האבריל זוזי הזה. טוב, מה שהוא אומר לי שסטורם ספיר זה לא יהיה הלחש המתאים נגד הקרבים חשמליים? פראו בלי נאט. פראו בלי נאט. ואברוס יתחיל את ה... היט מטל יכול להיות נחמד עליו גם. מה יכול להיות נחמד אמרת? היט מטל עליו. אה, כנראה. שנייה. יצור עשוי מתכת. אלה, את צריכה מחבש בייסבול במקרה? למה? אתה לא רואה מה קורה אצלה. לא, מה? סמנו לאבריל הייסט בבקשה, כי אברוס לא יכול לסמן אותה מטרה אני מניח עכשיו. איך אני מוסיפה את זה? דרך האפקט צריך להיות הזה. הנה. תזכרו שבראונד 10 בתורו של אברוס זה נגמר, כן? כן, הוא אמור לספור את ה-one minute. אוקיי, ואני אלך. כמה שאני יכול לאזור הזה, מה... לא. הגנטיקאית אמרה שיהיה... אה, תוואד איתנו, נכון, שכחתי. תוואד. תוואד, דסטרויד. לא, אני... הבאת לי רעיון, אני אעשה run my wolf. כדי לצאת מהבור זה עולה לי חלק מה... עשר פי תנועה. מים. אוקיי. יש לך פי שתיים תנועה. מתוך השבעים שיש לך. כן, והוא נמצא ממש קרוב, אז... פה. היי. אם יש משהו שלמדתי זה ברברי מהיר, זה ברברי... ו... ברברי מהיר, ברברי, טוב. תזהר לו לומר את המילה טעים בטעות, הוא ירביץ לך. הייסט נותן גם עוד אקסטרה אקשן, נכון? נכון, היא יכולה לתקוף אפילו... זהו, זה מה שחשבתי. נותן לה עוד את השפעה מעבר לרגיל שלה. זהו, זה מוזר שזה לא כתוב לך ב... בסדר, זה כתוב בלחש, לא באפקט. כן. הנה, יש עליה רקלס, יש לה רייג', אל תשכחי לחוץ שיפט בשביל החרב הבוערת. Hit it! זה לא רואה מספרי נזק משום מה. אתה לא רואה? לא משנה, אחרי זה אפשר לסדר את זה. טוב. יש לך עוד שתיים. עכשיו אני רואה. 35. מיס? וואו. אני חושב שהאש לא עושה לו נזק. האש עושה נזק, אבל פחות אפקטיבי. אז איך ה-17 עשה רק 10? כי זה עושה... זה עושה 3 ועוד 5 ועוד 3 רק הרגיל שלה, זה אמור להוריד 6. החלק של האש זה רק 6. כן, זה אמור להוריד רק 6. הוא עושה חישוב של הרזיסטנס בצורה מוזרה. כן. טוב, את הולכת לאחור? כן. אוקיי. תוואד. נו באמת, תזוז. לתוואד יש משהו יותר טוב לעשות מפשוט להרביץ לזה? סמאש. הוא השתמש ב... בונוס אקשן שלו בשביל להפעיל את האנימייטד שילד ו... אין לו ממש מקום אין לו ממש מקום לצ'ארג' אז... נכון, הוא גם היה צריך לשחזר את האינדומיטבול שלו. כן, שרוד, פואד, אל תשכח לשמור את הכוחו שלך נגד האיטריטידים. נהיה... כן, אז הוא פשוט... מולטי-אטאק.
אני חושב שאני לא כל כך אוהב את הקטע הזה של ה-Special Actions, Bonus Actions. באמת למה? זה נחמד, זה מסדר אותם בדיוק לפי הסוגים. בום. לא יודע, אני שמח שהוא צ'מפיון, על פי מה שזה נראה. וואו, איזה יופי, זה סוף סוף מגלגל את מוד נזק, מה עשית ארן? זה קריטי, הוא יגלגל פלוס 7. לא, לא, בדרך כלל הוא לא מגלגל נזק, טוואד. יש לו באג לרוב. אוקיי. הנה הגנטיקאית שלנו. עכשיו לשיר תגיע. ויש לה משהו מגניב מטווח? לא, היא תרצה להתקרב. כן, היא תנוע לכאן. ואחד, שתיים. אוף. הבעיה שלכם היא שעשיתם רעש. כן, ורדתי לשאול את אלון, אתה לא רוצה שהארוס יקרא לקלון למישור אחר לפני שהם התחיל הקרב? לפני כל הטיליסט או משהו? ואני חושב שבאמת קלו יכול להגיד לך, זה מגיע! זה מגיע! אוקיי. כן, אני מניח. בסדר. אוקיי. תור שלי. אקשן, אני אעשה על זה All the Dead. Because why not? אקשן. תמאס, מת. All the Dead. זה אמור להיות שיפט, אני חושב. כן. נייס. רק אין מטרה. You didn't target. לא סימנתי. אוקיי, אני אעשה זה עוד פעם. גיגול נזק טוב היה לך. פוף! דאם! מה זה היה? קרמון? That's a big one. שנייה. הוא זימן את האמון בגודל של מורדין. ממש. יצור גדול דורש באמון גדול. רגע, רגע. הוא על אחד? מה? מה קרה? הצבע של הדם היה לא נכון. זהו, אז זה כזה פום, ואני חושב שזה אפילו בגלל שזה פעמון, אז אתה רואה אותו ככה רועד, ואז כזה מתנפץ ומשפריץ על כל המחלקיקים עם מתכת. טוב, זה סופו של כל הכבישים עם מתכת. תקדם. כן, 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 אני יודע. וזה עושה גם כמה פרקים כזה של... קול. הנה, יש כאן עוד אחד. למה זה... למה שניים? זה מוזר עם הטווח של הספיריט גרדיאן. לא. מה? אני עדיין רואה ספיריט גרדיאן עלינו, ועוד אחד על ריגנר משום מה. יש אחד שעוקב אחריי, ואחד שהוא טמבל. הוא לוקח זמן. אוקיי. זה רק האפקט, והוא עדיין... כן, אוקיי. אתה לא צריך לשים טמפלייט עם הדבר הזה. אוקיי. ואני רואה שיש כאן עוד יצור, אז אני אטיל... spirit guard the spiritual weapon as a patish boena ותן לו בוא יגלה בראש בוא נראה אתה ספץ היום עם התיאורים כן אני מומחה מספר אחת רגע אחד יש בוינה כניס דלת הדלת משימת הדלת האחורית שמע יש לי... רגע, למה אני לא רוצה אותו? למה מה? למה אתה לא רוצה? לא, למה אני לא מוצא אותו? מוצא מה? רגע, את הספיריטואל וופן שלי. אני לא יודע. אין סיכוי שלא עשיתי לו פריפר. רגע. מבחינת הלחשים שלך? חכה רגע. רגע, אנחנו קוראים לתוכנית הזאת תולעת בדלת האחורי, נכון? או שזה... נכון. אני רק רוצה להזכיר... למה איך להפוך את זה לנורא יותר? אני רק רוצה להזכיר בראש, כן, השידור הזה לא נחשב family friendly. There's a language warning. אני לא יודע, אני לא אמרתי שום דבר שאני איזה תולעת ודלת. אני רואה שיש ספיר שאוהבת, מה הבעיה? כן, אלא, אז איך בבקשה את הולכת לעשות את זה נורא יותר? אתה אולי לא רואה אותו כי הוא בבונוס אקשנס? זה מסביר את זה. אתה עושה שטויות שדפוק את עצמך. לא, לא, זה קל, אני פשוט לא זוכר זה כי היה תשתות לפני זה. אבל הנה, spiritual weapon שמחתי.
טוב, זה... כמו המשפט האהוב על גרוג, 19 misses. 19 misses. 19 גברות. תורכם. רגע, איפה שיר? זה גלגל מחדש אינישטיב? למה, אתה לא יודע מי אמרתי כשהתכוונתי תורכם? למה אתה מניח שהתכוונתי אליך? אני הייתי אמור להיות אחריך לפני שזה גלגל מחדש אינישטיב. אני אגלגל את הנזק של הספירט של וופן, של הספירט גרדיאנס. ספירט גרדיאנס. לא את כל הלחש, פשוט את ה... כן, כן, כן. זה שיש לך. יש לך באקשן, זה אמור להיות. כן, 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 אני יודע, אני יודע. אקשן, קונטיניו, ספיישל, לא, זה בספיישל אקשנס. אוו, it's very special. זה עשה 6D8 במקום 3D8. אה, טוב, קצר, אי אפשר להשתמש בדבר הזה. אפשר, פשוט תערוך אותו כמו שצריך. אירן, ראית מה עשיתי? עשיתי... סטור ספיר אמר של 4 ו-5, יצרתי כמה שונים, תעשה לו את זה, עשה טובה. בשמח. איפה זה? פשוט תשנה, פשוט תשנה את הנזק כשאתה מטיל את זה, זה הכל. במקום 6-8, 3-8, זהו. דן. אוקיי, אז הוא מתקרב והוא ינסה לתפוס אותך. מולטי אטאק. זה לא הוגן. מה? You already did that. לא, זה היה נזק לא נכון. אני לקחתי את השלושה קוביות הראשונות. אוקיי, אז תחזיר את זה. One claw misses. 20 מחטיא. זה לפני שהוא הטיל שילד. זה פוגע. לא, כן, זה כן פוגע. You are grappled. לול, אוקיי. הוא תופס אותך עם ה... צוות שלו ומחזיק אותך. היי, תעזוב אותי, חתיכת יצור מגודל. סליחה, you are also restrained. מה? טוב, נו. יש לך מזל שאני לא משתמש בהתקפות פיזיות בדרך כלל. כן, אז עכשיו זה אומר ש... זה כן אומר שאתם רואים ש... צוות אחת תפסה אותו, אז היא עסוקה בלתפוס אותו. אבל הוא כן יעשה עליך סטינג ביתרון. כאילו זה לא מספיק כדי לגרום לו לגלגל רכז. כן, כזה... לא, אבל הם עושים לי הרבה נזק, אני לא רגיל לחטוף כל כך הרבה נזק. טוב, בוס. אוקיי, אז... טוב, אני אתקדם, אני אראה מה קורה. אלון, אני מזכיר לך. תופר. כן, אני יודע, ואני... את... קלו. מייקלו. אתה מעלים אותו? כן. פוף. קלו, מייקלו. אתה עשית לברתך נאמנה. טוב, אין לי משהו מעניין לדעתי בבונוס אקשן, במיוחד שאני מתרכז, אז... זהו. במה אתה מתרכז? בהייסט. בהייסט. אז למה הוא לא אומר שאתה קונסנטרייטינג? למה הוא לא אומר שרגנר קונסנטרייטינג? בינתיים אנחנו זוכרים. גם רגנר אמור להיות קונסנטרייטינג. לא, פשוט זה גורם לכל מיני אפקטים, כמו לגרום לו לבקש... הצלה, אין סטאף. אוקיי. תולעת מגיעה לכאן. נראה שהיא קצת מעוצבנת על זה שהטרף שלה נעלם. וכזה... יש מאחורי אבריל. היא נצמדת ככה לקיר בלתי נראה, כשפתאום מאחוריה כזה פד, ופשוט מסתכלת לאחור, יש משהו בגודל של פיל בערך, אבל זה רק הפה שלו, וכזה מנסה לשאוב אותה דרך הקיר, אבל לא מתקדם. וואד יבוא לפה, וואד יבוא לכאן, ולכאן. שומעים לך נשימות. אז הרוח של המעבר. אז תחליש או משהו. יש פה עוד אחד! טוב. אחד. שתיים. הנה הבדלימיוס. All or nothing, all or nothing, ערן. זה טוואל. ו...
כן, תשמור את היכולות החזקות שלה לאחר כך. הגנטיקאים. גנטיקאים? כן, הגנטיקאים. מה? גנטיקאים מפרצות, אתה לא יודע? פסיוניות. אוף. יפה. אוקיי, זה היה זה. אתם שומעים תפיפות רגליים וקרקוש שריון מגיע מכיוון דרום. דרום? דרום לשיר או דרום לטוואד רגנר ולשיר? מה ההבדל? דרום לשיר זה... זה... לא, לא, מהמסדרון. דרום לכאן. אוקיי, אבן. דרום אב. מדרום לשולחן הענקי הזה. טוב. Go April. ורד 70 פיט. כן. אולי את תרצי להוביל עכשיו. תשאירי לי את המטטה אם את רצה. בטח. טוב, אין לי מה לעשות, צריך ללכת עוד 70. אני חושב שאת רואה פה את אויבך משכבר ימים, יש שם דורגר. אוקיי, מה שרציתי להגיד לכם זה שיש שני ניסויים בקומה הזאת שאני הולך לעשות עליכם. אחד מהם זה שהדורגר הם מיניאנס. אתה משתמש במיניאן רול? כן. אוקיי. של MCDM. כן. או של זה, אוקיי. סבבה. חושב שתדעו, those are minions. אין לי מושג מה זה אומר, אבל אוקיי. אני חושב שאתם תגלו עוד בקרוב. קראתי את חוקים, אז אני יודע. אברי רוצה להתקרב יותר? כן. או שהיא נשארת שם, אוקיי. זה האקשן השני שלי. יש לך אקשן להתקפה אם את רוצה. נכון. שני אקשנס. יש לך אקשן, את יכולה להשתמש באקשן השני בשביל הזוז, ואז יש לך שתי התקפות. או שאתה תמיד יכולה לזרוק עליו גמד. יש לה שתי אקשנים, אקשן אחד שהיא מתקפה אחת ואקשן אחד עם שתי התקפות. מההייסט אני יכולה... לא, הייסט. הייסט אקשן אפשר להשתמש בו לדש או למתקפה אחת או לדיסנגייג' או להייד נראה לי? כתוב על הלחש. רגע, איפה הייסט בכלל ברשימה שלך? למעלה בקסם שלישי. אני לא רואה את זה. זה לבל 3, נכון? לבל 3. I don't see it prepared. אלון, ודית שהוא prepared? כן, הוא prepared. Dash, disengage, hide, use an object. זה האפשרויות שאפשר להשתמש בספיישל אקשן. אני לא רואה את זה prepared. או מתקפה יחידה. איפה אתה רואה את זה prepared? על הדף שלך. נכון. ב-D&D Beyond או באיזה? ב-Foundry. לא, ב-Foundry אני לא... אני חושב שב-D&D Beyond, לא בכלל. פיין. למרות שאתה באמת יכול פשוט קליק קליק להחליף את זה מה שאתה משנה. כן, את יכולה להשתמש באקסטרה אקשן בשביל דש, ואז יש לך את המתקפות המלאות שלך. או אם את רוצה פשוט לזרוק עליו מרחוק שלוש פעמים את הפטיש. זה לא דורש ממש להכניס את החרב אפילו לשיפ, זה פשוט לזרוק את הפטיש ביד אחת. בקצה הטווח מוב שלה זה הוא בקושי היה נראה, זה לגיטימי שתתקרב. בקצה הטווח המוב. בקצה יש לך עדיין שתי התקפות. אז וכזה שינק ופשוט שני חצאי דוורף עפים לכיוון הקיר ומעלים עשן ולפני זה הוא אומר כזה ושינק. אם הוא נחתך מספיק מהר הוא יכול להמשיך לדבר. לא. טוב, נו. זה לא עובד ככה. מת מהר מדי. עד שהוא יקלוט שהוא מת, שחר באמת. שיר, אז שיר משתמשת במטטה של אבריל. אולי בוא נחתוך פה זמנית 50 כי אבריל הפילה את זה בשבילה. אוקיי.
מניח שזה... כן, זה חורן אפלי. כן, כיוונתי, יופי. אז היא זזה. מה? מה? עוד פי? היא זזה. אה, זה נתקע לי בקיר. רגע, לא. לפני שהיא זזה, היא מקפלת את הבור ולוקחת אותו. זהו, עזוב, עזוב, אני אקפל את הבור. אתה תקפל את הבור, אז היא לא תקפל את הבור. שיר יותר התקפית כרגע מהוורוס. פוצצי. דרומה, כן חברים? אחרי המלכה. טוב, אז שיר תעשה מה שנקרא דש. מה שנקרא. מה שנקרא. היי בריל, אני לא רואה פה כלום. והיא תעשה על... אין לה איך עוד להמשיך. והיא תעשה על עצמה קוויקן, לבל 5, ארמור אוף אגתיס. חבר'ה, שימו לב שאתם לא נכנסים לאזורים שאתם לא לחלוטין מודעים אליהם, כי אתם לא יודעים מה יכול לקפוץ עליכם מהפינה. אהבתי שהם עשו את זה פשוט בתור 25 זה. מה? 25D1 הם עשו את זה, שזה מאוד יפה. את הטמפורי, איך לעשות את כמה ארמור אוף אגתיס עושה? 25D1 ורמה 5. סיימתי תורי, החץ הקטן, איפה הוא? הנה הוא. יופי. אוקיי, כן, אבריל. למטה את רואה כרגע עוד שניים. 3, 4, 5, 6, 7, 8. אני עדיין מסומן בתור ריסטריינד, דרך אגב. נכון, אתה כבר לא ריסטריינד. אין לה מספיק מתקפות בשביל זה. חלק מהשני. היא יכולה תמיד לבקש את הקליב רולס עם 5 פיט אחד מהשני. כן, אבל כרגע הם לא. היא תמיד יכולה לבקש את הפיט מ3.5 ביקוע. לא, יש חוקים לזה בגרסה 5. יש לך עוד לזוז? לא, הלך 70 פיט. לא יכולה להגיע להם עם 70 פיט? לא, היא הלכה 70 פיט. כן. בסדר, היא יכולה לזרוק עוד פעמיים את הפטיש שלה. זה נשק חד ידני, להוריד יד מהחרב כדי לזרוק אותו זה כלום. כן? היא יכולה לזרוק את הפטיש עכשיו עוד 3 פעמים. לא, עוד פעמיים, היא תקפה פעם אחת עם החרב. זה למה יש פטישים לגמדים. כן, אז יש לך עוד 2 פטישים. תראו איזה יופי. מי ידע שלשים דורגרדי מול מלכה גמדי במקום לגף אין דורגרדי? פלק. זהו אני חושב? כן. אוקיי, guess we're going that way. מול זה הגנטיקאים התקשו. אנחנו הולכים לגרום לדורוגרדים להיות בסכנת הכחדה. למה אתה לא הולך, יא מניאק? רגנר, סיפרתי לך על הפעם אחת שבה עשינו עסקה עם דורוגרדים ואז הם תקפו אותנו בלילה אז חיסלנו את כולם? אני מאמין ש... יש לי את הראש של המנהיגה שלהם אפילו, אם תרצה. נכון, זה היה קטע מצחיק. אני מאמין שסיפרתם לי על זה ואמרתי לכם שזה מה שקורה למי שקוראת ברית עם דורוגרדים. ובנוגע לראש שלהם, שיר. אז לשיר יורד למטה, יורד דרומה בריצה וכזה, היא עוברת לידכם ואומרת, טוב, אם חסר אתם לי תלפרו עוד פעם אחת, אז... וכזה... ומדלגת על חלק תוך כדי שהיא רצה. ובנוגע לראש שלהם, שיר, נדבר על זה אחר כך. תור, שיר. רגע, אני שואף את הראש. תודה, שיר. אחת,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9? רגע. 1, 2, 3, רגע. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. אבריל, את בסדר עם קצת קרינה? אוקיי. למרות שזה לא יהיה מהיר, עזבי. טוב, נו. כמה כבר חיים יש להם? זה לא, זה יכול לא לעשות כלום, ואם הם גמדים הם כנראה הם מאוד עמידים. כדור אש היה עוזר. אני יכול לעשות כדור אש אם אני אראה אותם. טוב, בגלל שהיא רואה איך הם מתים ברגע לאבריל, היא מחליטה לטרגט אחד נפרד בכל קרן. זה פשוט אבריל בהסתערות כזאת איתך. אז שיר, אאוץ', האוזניים שלי כאבו מהצפצופים בזה. חמש. גלגלתי אחד בנזק, אבל אמרתי אחד אחר בכל קרן. שחר, למה הבאת לי את המזל של רגנר? וול, כי רגנר גילה ששיר מחזיקה גולגולת בחפצים שלה, אז הוא קילל אותה. היא עושה את זה כל הזמן. אז אולי הגיע הזמן להפסיק עם זה. זהו? אני צריך שנייה לוודא שסטורמספיר עושה נזק מלא עם הצילים ממנו? עם הצילים ממנו לא, הוא לא עושה נזק בכלל. הוא לא עושה סטורמספיר, גם לא עושה טוב. אבל אני, זה חשוב שתדע, אני אזכיר לך, במיניאנס אם הם מצילים הם לא חושבים נזק. יכול לקרוא לך שהם אלה הם מצילים לא חושבים נזק. אבל זה הורס את כל ה-pure damage. טוב, נו, אני לא אבזבז עליהם את המשאבים. רגע, מיניאנים, אם אני אכניס להם פיירבול והם מצילים הם לא חושבים נזק? כן. מה? מה שאתה צריך זה ספיי גרוף נגד מיניונים, מסתבר. אז שיר תמיר ספל פוינט לסורסרי פוינט ותסיים את תורה. אוקיי. עכשיו אברוס. אוקיי. מה פספוסים אפשר לעשות? אברוס ילך לפה למטה, ירים את הבור. כולה פספסת פעמיים. פעם אחת הגעתי אחת לי בנסק. ו... אשקיע את האקשן כדי להתקרב לפה. אני אוהב איך אברו צפים לא ישתמש בחיקוד שלו, כאילו על מינימום משאבים. ומה? צפים לא רקדת, אתה על מינימום משאבים. רקדתי. הוא עם בלצון פועל. כן, אני עם בלצון פועל. לא שמעתי. Temporary for 477 years. אלפים האלה. זה אלפים, זה אלפים, חיים לנצח. טוב, וזהו. כתוב עליו 60 שניות, אני לא מבין את זה. אלפים האלה, אתה יודע, הם עושים את השטויות שלהם, ערן. רגע, למה אני לא יכול לזוז? אתה כנראה בתוך קיר, או שאתה עדיין עם ריסטריין עליך? לא, הורדתי. כי אני על סרגל. זה מסביר. כן. לא, תהיתי למה זה אדום ב-20. תחליף צבע. ואפשר עוד 25 עד לכאן. נראה לו לא יכול להחליף צבע, הוא אדום כמו כבשן. בונוס אקשן, אני מזכיר 20 את הספיריטואל וופן. And I will end my turn. אז אתם שומעים מאחוריכם כזה פונק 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 פונק, אבל הדבר הזה לא מצליח לעבור. רגע, משום מה... הוא דילג לי עליו כי הוא מת. אבל מסביב... אבל אני צריך... במיניאנס משתמשים ביוזמה של אחד בשביל כולם. אז... עשית יוזמה קשורה לו לטוקן או לטוקן שנמצא מחוץ למפה? כן, יש בזה משהו. אז למען האמת, בואו ניקח את הבחור הזה שהשתמשתי בו, נזיז אותו הצידה, ונגיד שהוא חי. אז בינתיים... בינתיים מסביב לאבריל, מה שקורה זה היא רואה אותם פשוט כזה פלופ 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 והם נעלמים.
צריכים לתת את המטה, את המטטה של שיר לרגנר במקום 25 מובמנט. זה לא המטטה של שיר, זה המטטה של אבריל. כן, את המטטה של אבריל לרגנר במקום 25 היה לי עכשיו יכול להיות פי 2. רגנר ביקש? זהו, כן, שיר. אני מזכיר לך שאתה מטטה אצל אברוס. כן. לא, המטטה נמצא אצל שיר, כי השיעה... לא, יש מטטה אחד של אברין ומטטה אחד של אברוס. נכון, בתיק. אה, זה בתיק. בסדר, שיר לא מבינה, שיר, למה יש שני מטטים, יחד אחד... עשרת תועלת. רגע, אחד אצל שיר ואחד אצל אברוס כרגע, זהו. נכון, והתיק של אברוס נמצא אצל שיר. בגלל הטלפון, שלא יהיה בבור. שיר כזה שואלת, להפיל לך את המטטה לרצפה כדי שתוכלו להשתמש בו? כן, כדי שאני יכול להגיע אלייך. טוב, אז שיר פשוט מפילה כזה את המטטה לרצפה. זה יותר קל, אני חושב, פשוט התיק יהיה תמיד אצל שיר. והיא פשוט מחליטה, טוב, אני יודעת איך אני אהרוג אותם, היא מסתכלת על השריון הקפוא שלה. אפה לפה, ולפה, עם דודג'. איך אני מוסיף דודג' שכחתי? טוב, אין, היא לא חוטפת את הטאקוף אופורטוניטיז? לא. אתה לא מוסיף דודג', פשוט אומרים שאתה בדודג'. אני מוסיף דודג' בינתיים. זה הוריד לי את הפייבוריט שוב. יכול להיות שזה נפל בגלל ה... פול. הנה דודג'. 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 לא, דודג' זה בוונציה. אנטרן. אברוס. אין אפילו עתק אופורטוניטי אחד. אפשר לקרוא לו מטטק שהוא עכשיו בחוץ, אתה יודע. גם נכון. זה אקשן, לא? לקרוא לו מטטק זה לומר לו מילת פקודה פשוט והוא מגיע אליך. כן, זהו. אז אני אקרא... אני נמצא ליד רגנר, אני אגיד אציו מטטה, אני אפיל לו מטטה לרגנר. רגנר, כך, צא, תראה להם מה זה. כן, זה, אני רואה את זה כזה כרה מאחוריך, אתה שואל כזה, עצים מטטה, ואז כזה, נעבר לפינה, מטטה לכיוון שלך, ואז הוא עוצר שנייה את הפרצוף שלך, כשאברוס תופס אותו, כך מטטה. תודה לך. אין בעיה, ואני אמשיך. אלף חלקלק. אני, מה אמרת? אתה לא חלקלק? מה? לא אמרתי כלום, תמשיך, בבקשה. יופי שחר. אוקיי, וזהו. אני אסיים. אוהו, תורי, יש לי 50 מובמנט. קודם כל, בונוס אקשן, אני אזיז את הוויפן לכאן. תוסיף לעצמך 50 פיט פליי, ותעביר את הטוקן למצב פליי, ואז הוא יורח את זה כמו שצריך. How do I do that? לא משנה, כבר עשיתי, תמשיך. מעולה. אז... אתה רואה כחול זה פליינג ויש לך את הטווח של 50 פיט. וואו, I'm flying you guys. אוקיי, אז זה 50. עכשיו, איפה האויבים? רגע, אני לא רואה... הם הלכו, הם נעלמו בלתי נראים. רגע, אלה האויבים... האויבים הבלתי נראים שאני רואה אותם בעזרת אלט, מגניב. אוקיי. מה? לא, אלה הגופות, מה שאתה רואה באלט. אתה רואה את זה, את זה ואת זה? כן. אז אתה רואה את הגופות. הבנתי, ואז יש כאן אחרים שלא רואים אותם, או מה? בדיוק. אוקיי, אז אני אעוף עוד, אני אשתמש באקשן בשביל דודג' אקשן להגיע 50, להגיע 45 לכאן. לא, אפילו עוד 5. לכאן... כאן, לכאן. אוקיי. תן לי, אוקיי, מכיוון שהם פועלים יד אחריך, תן לי פשוט את הנזק של הספיריט גארדיאנס. מעולה. Very good, Spirit Guardians. וזה Wisdom 16. Going twice. Salt. Salt. רגע, רגע. אם הם מצליחים לא חוטפים כלום, אבל אם הם מפסידים, כן, צריכים לחטוף מספיק נזק? כן. אוקיי, Spirit Guardians. אוקיי. משום מה תרגטת אותו. אוקיי, אז ראשון... כן, אתה רואה מאחוריך שפרץ. אוקיי, אלמה, אני צריך רגע לחשב סייבס, תני לי רגע.
זה. אני לא יכול להיות ממש כמו יואל. מה קורה דמיון? זה מעניין. זה. תן לי סייב. נכשל. אתה מציל לכל אחד אינדיבידואלי? כן. למרות שזה כן, זה יהיה פשוט יותר קל כל... באמת, אלו אמורים להיות כאן וכאן. אז לא כולם בטווח, אבל מספיק. וואו, מה זה היה? אף אחד לא הצליח. אף אחד לא הצליח. נייס. פשוט הנשקים עפים באוויר, גרזנים כאלה, פטישים מסתובבים ככה, הם גם מסתובבים ככה וגם מסתובבים מסביבי, זה כאילו... בום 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 בום. אתה אומר שרגנר הוא השמש לפטישים מקיפים, וגרזנים מקיפים. בדיוק, זה היה כמו מערבולת כזאת של נשקים פשוט שמסתובבת. אז רגנר הוא מרכז הגלקסיה. כן, ואז משום מקום, משום מקום פשוט גמדים מופיעים, אבל בחתיכות כזה נופלים לרצפה. נסויים לרגנר. זה מה שמגיע לכם. ערן, כמה גופות נופלות? כי אנחנו לא רואים את הגופות, נראה לי. אבל לא, החזרתי אותם. רגנר הרג... 10. חזרו לגיהנום שהגעת ממנו, שדים מרושעים. רגע, רגנר אמורים להיות עוד 3. מובן, אבל הם יצטרכו לחכות לתור הבא שלי. כן, אוקיי, נכון, אז תורם עכשיו. אתם שומעים כל מיני קולות מוזרים. זה צריך לעשות ככה, וזה צריך לעשות ככה. לופ. ו... גם אתם. מה, איך הם לא תקפו את שיר עם הטאק אוף אופורטוניטיז שהיא נתנה להם? הם עסוקים. רגע, יש לי אולי אפקט של אינלארג' זה מאוד יעזור לי. או, מגניב. אינלארג'. אינלארג'. אחלה. The black and the adult. אוקיי, סוואד רוצה להגיע? ערן, אפשר לשאול, האם זו ירידה למטה לידינו? כן. יופי, מצאנו את הירידה, חברים. יאללה, חבר'ה, עוזבים. בהצלחה. What you promised? לא, את יכולה לא, לחזור לבד, נכון? אם יש בעיה, אנחנו יכולים פשוט לברוח. אנחנו באים אליה כזה, את יכולה לחזור לבד, נכון? וואלה, אנחנו בתחום שאת הסתדרים מכאן, צ'אפ צ'אפ. Very good, lad, very good. איזה יופי, אנחנו בדיוק כמו הסיפים בתקופת רומא. לא רומא, יוון? רומא, כן, לא יוון. אבריל. רגע, האם הם הטילו הייד, ערן? הם לא הטילו הייד. אז מה מיקומם, בבקשה? למה? כי הם בלתי נראים, לא בלתי נשמעים, לא בלתי מסריחים, הם לא עשו שום סטלף, אנחנו אמורים להיות מודעים למיקומם. המשוער? זה לא בהכרח נכון. זה נכון, זה ככה, הסטלף לא, אוקיי, אינביזיביליטי לא הופך אותך לסטלפט. כן, but you need, כן, but you need to, you still need to detect. אוקיי. אם אני אראה את זה, לאחד שאני אתקע במשהו ואז אני אתקוף אותו. את יכולה לעשות את זה? אוקיי. לא אוהב את חוק הבית הזה, ערן. נדבר עליו אחר כך. אוקיי, מרימה את החוק ומתחילה להתקע. נתקעת במשהו. למה זה... זה כאילו יצא לי, ועכשיו זה לוקח לו שעה להיטען. אתה פגש באחד. זהו, נתקעת בעוד אחד. פה? הלכת עד... נתקעת באחד כאן, כאן, ואז הלכת ונתקעת בעוד אחד למטה. בגלל זה הלכתי לאט, שתעצור אותי ותגיד נתן. אמרתי. חשבתי שאתה רוצה להמשיך. אז פספסתי, לא, ברגע שאני נתקעת באחד אני רוצה... רגע. הייתי
היית כאן ונתקעת במישהו פה, כן. אוקיי, אז אני תוקפת. אני לא יודעת אבל מה, אני צריכה לסמן אז אני אתקוף באוויר. כן, פשוט עשית באוויר, אני אתמודד. וזה בלי יתרון הפעם, זה יהיה רגיל. כן, אם אתה עושה רקלס זה יהיה רגיל. אז אני עושה ברקלס רגיל, אז זה ואש. אפשר לקחת את המספר ראשון. 15? לא, 15 לא פוגע. לא פוגע. עושה את זה שוב. זה פוגע. אז את חותכת גמד ענק ש... גמד ענק. כן, גמד ענק. שנופל... נופל ונהיה קטן. לא, גמד גדול, זה לארג', לא יוד. כן, גמד גדול. כאן נתקלתי בעוד אחד? כן. לא, זה פרדוקס, הוא לא אמור להתקיים. גמד גדול, לא גמד ענק. זה שונה. הוא גדול. ברקלס. עכשיו פה נכנס הקטע המגניב של המיניונס, כי אברי פשוט מרימה את החרב ושינק, והיא עוברת דרך שניים מהם שנופלים. יופי, אז לא אמורים להישאר עוד דורגרדים. אוקיי. אלא זה קרה רגע? גלגול מחדש, אוקיי. אברוס. אני לא רואה את המפה, זה היה פאקינג מעצבן, כי לוקח לו שעה להתאנד לי. אני מתנצל? יו, אני לא מבין למה. אוקיי, כרגע... כרגע אתה רואה באמת את כולם בפנים, רגנר במרכז עם הספירט גרדיאן שלו, אברי בדיוק הורידה שלושה גמדים גדולים, ואתה לא רואה עוד אויבים. הדרך היחידה שלנו זה מזרח היותר עמוק לבסיס, אם אתה רוצה. טוב, אני אצמד רגנר, ואני אפתיע איתו בינתיים. אוקיי. אני אכין התקפה עם הרפיר, אם מישהו מתקרב. זהו. אוקיי. אוקיי. וגם, לשיר תתקרדם קצת... מי אנחנו מרביצים? היטס דיטקט. כל המגמדים כבר מתים. אז ככה, אתה מסתכל מסביב, ואז אתה רואה שמסתכלת על הרצפה ממש מול שיר, like 10 feet ahead, וכזה, look over there! והיא מצביעה לכאן. טוב, רגנר. אוקיי, קול. אז אני אתקדם לכיוון הזה. הנה, יכול להרוג אותו בצעד אחד ולוחד את כולם. כן, נתקדם לכאן. ותן לי את הספירט גרדיאנס הבא. מעולה. אז ספירט גרדיאנס. גלגול חלש. זה מספיק. אירן, אתה יכול לעשות לי פינג? כן. ואני... אני חושב שאני אתן לעצמי קירוונד. למה חטפת כבר? חטפת מלא. חטפתי הרבה. כן, זה חטף 50 נזק. כן, אני אתן לעצמי קירוונד ברמה 5. חטפת כמות חיים של אברוס, זה רציני. חטפת וויזרד. וויזרד שלם של חיים ירד לך. וויזרד חיים. וואי, איזה גלגול נוראי. ריפית את הסקלדר. לא! טוב, אני אוסיף לעצמי. חמש? איזה רמה הטלת את זה? לא, אל תשכח מזה. בוא נעבור הלאה. יש שזה יותר רעי להטיל כל תור ברמה אחת, כן? אאו. לא נורא. לא נורא. אני אמשיך באותה אסטרטגיה. באמת. רגע, היצור מת מהספירט גרדיאן שלו או לא? בתורו. בתורו. בתורו? למה? נכנס בתחילת תור לאזור של הספירט גרדיאן. עוד לא הגיע תורו. זה בטוח. הכל אחד. לאן את הולכת? הייתי פה? כן.
הלכתי לפה. אוקיי. אלה, שמעת מה ערן אמר מקודם של השיר אמרה? שהאחרון נמצא כאן? שאני לא... יותר ניפה. NPC ממש אמרה לנו לאיפה ללכת. אני מטיילת פה, מסביב לעצמי. איך אתה מטיילת? טוב, זה... צודק, אני שכחתי את זה, אז כרגע אני אגלגל בשבילו את ה-Wisdom Save והוא נכשל, אז הוא גם מתפזר בענן של חלקיקים. אוקיי, דד. עכשיו השאלה שלי היא, מה התוכניות שלכם? לעזור לשיר לחפש את המקום, לא? כן, אנחנו... אוקיי, אז אני סוגר את זה בינתיים ואתם תעשו מה שאתם רוצים. בעיה הגדולה שלנו זה שקווין נמצא אצלהם, אז אם אנחנו בורחים למטה זה לא כל כך עוזר לנו. חבל של התולעת הענקית, אין לי הרבה אצבעות. קדימה חברים, בואו נתקדם ביחד. אני לא יכול, אני לא רואה עדיין. אתה לא רואה עדיין. זה המשחק לא ניתן לי. אז כשאתם מתחילים ללכת, אז סטוואט פשוט מצביע עם הפטיש שלו לכיוון הדלת. מה עם הדלת הזאת? איזו דלת? אפשר לבדוק. בואו נבדוק את הדלת של סטוואט בינתיים. אחרי שנבדוק את הדלת, בואו נסיים כי כבר מאוחר. כן, אני, זה יהיה מקום טוב לסיים. אז קדימה, כולם הוא ליד הדלת, רגנר בטווח להרוג את מה שבפנים בבקשה. רגנר, השארת פה משהו מאחור. מה הוא השאיר? אל תדאגי, זה נקה את עצמו בעוד פחות מדקה. אוקיי. לאן הבריא לא הולכת? דלת. איפה שכן? לא הדלת ששם, הדלת איפה שכל שאר אנשים עומדים ומחכים שרגנר יעמוד צמוד לדלת כדי לפתוח אותה. יופי, עכשיו אפשר לפתוח את הדלת. רגע, אני אביא את השיר לפה. רגע, אמרתי לעצמי לפני שפותחים את זה כיור וונדס. יאללה, תמואד, אתה מוכן? בעיטה בסינכרון? שיר פותח את הדלת. On the count of chick. כן. שוב ריפית את הסקלדר. למה אתה מרפא את הסקלדר? תתחיל, אתה צריך לעשות לעצמך טארגט בתור מטרה. אני לא יודע איך אני מסמן את עצמי בתור... הנה. כמו שאתה מסמן כל דבר אחר. לא, עם דברים אחרים אתה עושה שני מקשים. לא, על עצמך הוא לא יכול דאבל קליק, הוא צריך קליקים אני והסימן של המטרה. אוקיי. אז... אתם פותחים את הדלת. ובואו נכניס את כולם צעד אחד פנימה. כן, לשחר כנראה יש לך מספיק זמן לעשות על עצמך מספר הטלות. אתה יודע. ובואו נחזיר אותם מ-invisibility. אתם רואים בפנים, יש דבר ראשון מפוזרים בצד, משום מה, המון המון סדנים על הקיר, חלודים, זה אולי קצת כואב לרגנר בלב הפורד שלו. הביאו לו נשקים, על מה אתה מדבר? מה? הביאו לו נשקים, על מה אתה מדבר? הוא פורג' קלריק. כן, אבל סדנים חלודים. כן, זה אומר שאף אחד לא משתמש בהם. לא, אתה לא מבין, זה אקסטרה נזק מחלה. ובמרכז החדר יש מעמד בערך בגובה המותניים של בנאדם ממוצע, ויש קריסטלים בולטים ממנו, כולל קריסטל אחד גדול במרכז, יש קריסטלים בולטים ממנו, ובמרכז מרחף פשוט יהלום ענק. ושני המיינד פליירס עם היד עליו, אתם רואים שהם מתרכזים, רק זה שיותר קרוב אליכם מסתכל לכיוונכם כשאתם נכנסים, ו... פיירבול. רגע, רגע, רגע.
רגע, רגע, לפני הפיירבול, מחכים לסוף התיאור. הוא עדיין עם היד על היעלום, והוא מסתכל לכיוונכם, ואני חושב שאתם יכולים לראות את המבט של ה-Oh shit בפנים שלו, ולשיר צועקת עליכם, GET THEM! ואני חושב שפה אנחנו נסיים להיום. פיירבול! אל תשכח שלשיר יש שטונקס עליה, אז שיר אומרת לה, שלום! קרינה, בוא נסגור את הדלת. מזל שצעקה לנו גט דם, אחרת היינו פשוט עוזבים אותם. כן, אחרת היו אליהם, שלום, אתם רוצים לשתות כוס תה? אני עוד לפני שזה, זה פיירבול. אתם רוצים כוס תה בבקשה? הדלת נפתחת לשנייה, אברוס קולט את השבריר של טנטקל, פיירבול! I don't care מה יש שם. שחר, animated object חסינים לפסייקיק, אלה מיינד פליירס. אתה מושלם לקרב הזה, אתה מושלם לקרב. אלא, למה כולם מנסים להמשיך ולהגיד לי How to cleric? שחר, אני אומר לך שהבילד שלך מושלם לקרב, אני לא אומר לך אתה עושה את זה. רגע, אבל עוצה את הפיף לבל ספל סלוט. אני יודע שהבילד שלי מושלמת. לא עוצה את הפיף לבל ספל סלוט? לא היום. עוצאתי אחד. אוקיי, יש לך עוד אחד. כן, אבל יש לי עוד רמות 6, הכל טוב. כן, אין לך לחדר לך 6. אבל בגדול, אם אנחנו עושים את זה, סיימנו את הקרב להיום, אז בכיף הוא יכול לצאת הלחש הכי גבוה לאנימייט אובג'קט? או... ליותר אובייקטים? או פשוט הפיירבול נראה לי יהרוג אותם גם ככה, אני מניח שנראה את זה בפרק הבא. הם לא מעניינים, הם לא ימות. אלו לא מעניינים. עשו להם שתי היצורים האלה, אני השתמשתי בהם הרבה מאוד, יש להם יכולת שרידה מאוד מאוד גבוהה. כן, אני... אבל אני מתחיל בפיירבול, אבל אנחנו צריכים לקדם את עצמנו לנזק הרבה יותר גבוה. המיקום גם שאנחנו עומדים פה הוא מושלם בשבילם. זה באמת... אנחנו במצב הכי גרוע שיכול להיות. זה דווקא מקום מצוין לעצור, כי באמת ההמשך ייקבע על ידי מי מגלגל יוזמה יותר גבוה. שיט, אני לא מניח שהפיירבול אוקיי, אם מנצחים אותנו הם במיינד בלאסט אחד יכולים לשתק את כולנו ולהרוג אותנו אחד אחד. רגע, אם אתה משתמש באנימייט אובג'קטס, אז אני חושב שנניח שסדן הוא מידיום? אוקיי. אז חמישה מהם? פלוס עוד מטבעות, כל מה שהוא נשאר לי והוא טייני הופך להיות מטבעות. אז שחקתי את זה בדרגה 6 אם ככה. תהיה את זה בשש, בכיף. מזל שזה הדבר, הסלוט היחיד שנשאר לי. זה מה שהוא אמר שהוא הולך לעשות, דרן. וזה התזמון הכי טוב להשתמש בלחש רמה 6. אוקיי, אתה יכול אם ככה להשתמש ב... אם ככה, אם אתה עושה בדרגה 6, אז עד 12 מטבעות אם בא לך, או 6 סדנים? מה נשמע לך יותר מגניב, שחר? 12 מטבעות, פינג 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 פינג. אבל סדנים כזה... בונק, בונק. כן, אבל במשחק הזה עשו את הטייני דווקא יותר יעיל מהלארג', אז אתה יודע. אני לא יודע, תבדוק. לא, מבחינת, אם אתה רואה כמה נזק יכול לעשות לטייני, יש את הדמג' אאוטפוט הכי גבוה, שחר צודק לך. ויש להם את ה-AC הכי גבוה, יש להם... זה מפגר, אבל ככה זה. לא, זה מזכיר לי את כשהייתי משחק מאסטר אוף אוריון הראשון, אז אם היית מביא 1,000 חלליות קטנות עם נשק אחד מסכן, זה היה הרבה יותר מאשר מאדרשיפ אחת. אם שיחקת סטלאריס, באחת הטקטיקות לנצח כל קרב זה לעשות, להשתמש רק בכלובט. לא בבטלשיפ, אף פעם לא בבטלשיפ, רק כלובט. ואם אתה משחק ארק, אז יש לך את הטכניקה של יואל, שזה פשוט לאסוף מלא... איך קוראים לה... דימורפודונים, יצורים מורפים קטנטנים. כי הם מספיק קטנים כדי שמאות מהם יקיפו היטבוקס של יצור אחד. זהו, שבעולם האמיתי דווקא מי שמצויד יותר ומומן יותר טוב, רק שאיכשהו המתמטיקה נשברת כשאתה מגיע ל... זה סוג של הסימפטוטה, כשאתה מתחיל לשאת המתמטיקה של הרבה דברים קטנים. זה לא בהכרח נכון, כי גם בעולם נגיד של חרקים, נמלים שהן יותר קטנות, בקרב נגיד בין נמלים, הזן של הנמלים היותר קטנות יש לו דווקא יותר סיכויים לנצח מאשר הנמלים הגדולות, בגלל הסוורם אפקט. זה אני לא זוכר. שווה לי... ככה הנמלים מנצחים חרקים גדולים יותר, פשוט מקיפים אותם ונושכים אותם עד שהיצורים מתים, כי הנמלים יכולים למות כמה שהן רוצות, יש אלפים מהם.
מהחרקים הגדולים יש מעט. אוקיי, אני חושב שבזאת הדיון סתם ממה שרלוונטי לשידור, אז אנחנו נסיים אותו עכשיו, ומי שרצה לדבר אחר כך ימשיך. לילה טוב. לילה טוב. נמלים? כן, נמלים. נמלים זה כמו נמלים זה כמו הזרג בסטארקראפט. נמלים. מה לעשות שהמסע